יהנו, נפעל. טוב, השם שלי יעקב, תושב הרצליה, מאוד אוהב את צפת. יש לה סיפור מאוד מעניין, מאוד מרתק במלחמת השחרור. אז אני מקווה שכולנו נהנה ולעסק. קודם כל, התדמית של צפת היום, תדמית שלי חרדית, מי ששומע צפת ישר חושב על קבלה, מי שיותר מתמצא בהיסטוריה, היישוב הישן, וזה לא נכון, צפת עיר הרבה הרבה יותר מגוונת, הרבה יותר מעניינת. העיר מבודדת מאוד בערים, כמו שהיא מבודדת, גם הסיפור שלה בתש"ח נשכח. אני יודע, בספר תודות מלחמת העצמאות, המיושן אומנם, של נתנאל לוך, מצאתי רק אזכור אחד לעיר צפת במשפט אחד, וזה ממש אבסורד. הסיפור שלה דרמטי וחשוב מאוד, וצפת בעצם לא רק לפי דעתי, גם לדעתו של האלוף אלעד פלט, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו בקיץ האחרון, כמעט לפני שנה, צפת מהווה בעצם דגם למלחמת השחרור, ובמלחמת העצמאות יש לצערי בורות רבה של הציבור, הלוחמים של תש"ח לצערנו בדרך הטבע הולכים ונעלמים, המלחמה הזאת מאוד מאוד טרגית, מאוד מאוד דרמטית, תחשבו שאחוז אחד מהיישוב, 6,000 איש, אזרחים וחיילים, אחוז אחד נהרג, תחשבו לכם מה קורה היום אם אחוז אחד מהמדינה היה נהרג, אין כמעט התייחסות, סרטים מודרניים, למרות שהיא מאוד מאוד סוערת, מאוד טרגית, והתוצאות שלה רלוונטיות מאוד להיום, בעיקר זכות השיבה, שזה בעצם שורש הסכסוך בינינו לבין השכנים שלנו. מה שבעייתי בסיור שלנו, שאני לא הולך לפי סדר כרונולוגי של המאורעות, אלא בהתאם למצב, גם אני כבר לא כל כך צעיר, אז בעצם עושים את המסלול בירידה, ואם אנחנו נלך לפי סדר כרונולוגי, נצטרך להגיע לקברים של תרפת, למקומות שאנשי תרפת נהרגו, אחר כך ל-36 לרדת שוב למטה וכו' וכו', אז פשוט נלך לסדר, לא, נלך לפי סדר פיזי של העיר, ולאו דווקא לפי סדר כרונולוגי של המאורעות. המאורעות העיקריים שהיו כאן, קודם כל, היישוב היהודי בצפת היה שביעית מהעיר, 6 שביעיות היה יישוב ערבי, העיר כמובן ערבית בעיקרה, האוכלוסייה הערבית ערב תש"ח הייתה משהו כמו 12,000 איש, האוכלוסייה היהודית פחות מ-2,000 איש, פחות או יותר אלה המספרים. פרעות תרפת שהשפיעו מאוד על מה שקרה פה, בתרפת 1929 היה טבח אכזרים, אכזרים מאוד של האוכלוסייה הערבית, התפרצו לתוך הרובע היהודי, טבחו ברובע היהודי ואחר כך גם בסריה 21 אנשים, מעשים זוועתיים של אונס, ביזה, מכות, פציעות, וכל הרובע היהודי בעצם נעזב, הבריטים פינו את היהודים לסריה, והרובע היהודי נשרף ונבזז כולו. אחר, היהודים כונסו לסריה, הולכו בשיירה מאוד מאוד משפילה, אחד הילדים שהלך בשיירה היה מאיר מייברג, אז בן 11, לימים הוא יהיה מפקד העיר בהגנה, ולימים גם כאילו ראש העיר, אנחנו נדבר הרבה על הדמות הזאת, יש לו הרבה חלק גדול בהצלחה שלנו פה, ועוד ילד מעניין שהלך בשיירה, אני לא יודע מה השם המשפחה שלו אז, אבל שמו ישראל טל, האלוף ישראל טל, מפקח טנק המרכבה, איש חיל השריון וכולי, גם הוא היה בשיירה הזאת. אנשים כונסו בחצר הסריה וזרקו להם לחם למחרת, היה דבר מאוד משפיל, כל אחד רץ לחפש או לתפוס עוד פרוסה, וגם פתאום השומרים הערבים שהיו שם מחיל הספר העבר ירדן התבלבלו, וירו לתוך ההמון ורצחו גם את הילד מזרחי, בחורה צעירה שעמדה להתחתן, ואת הבן דוד של הרפאל מזרחי, ילד בן 12 או 13. הרוב היהודי נבזז, כפי שאמרתי, ונשרף, אחר כך היהודים התחילו לחזור, התחילה התבצרות של הרוב המיגון שלו, ובעצם הוקמו תנועות נוער וגם ההגנה. אחר כך היו מאורעות המרד הערבי 1936-1939, מה שנקרא מאורעות תרצח, קשה להגות את זה בעברית, וזה לא פסח על צפת. היה רצח נורא של משפחת אונגר, סופר סתם, אנחנו נעבור על יד הבית, שירו בו בראש, ורצחו גם את שלושת הילדים שלו לעיני האימא והסבתא. הייתה מונית המוות שנעצרה על ידי כנופיות בכביש אקו צפת ליד סג'ור, ששם הנוסעים נרצחו באכזריות נוראה, כולל קלה שעמדה להינשא, וכמובן התעללו בה ואנסו אותה, ובסוף מצאו את הגופה של הרצוחה בשטח. שנות ה-40 לקראת תש"ח, יש התארגנות של ההגנה והאצ"ל,
מבצרים את העיר, נעסוק בזה שנרד לתוך הרובע היהודי, מבצרים, בונים עמדות, הכל תחת שלטון בריטי, מגדרים בצורה מסוימת כדי שהבריטים לא כל כך ישימו לב לזה, מקיפים את העיר מוקפת, קובעים שישה קטעים של הגנה על העיר, בראש כל קטע יהיה מפקד קטע, יהיו לו כמה עמדות, נפרד לזה בהמשך, צוברים נשק, צוברים תחמושת, הכל בסליקים, כמובן מי שיתפס על ידי הבריטים עלול לגמור את החיים שלו על עמוד התלייה באקו, יש אימונים והכשרה, האצל, ההגנה בעיקר הייתה פה ופחות האצל, האצל היה קטן יותר, אבל אנשים היו שייכים לשני הארגונים, גם בזה נעסוק בהמשך, היה קשר, עיר קטנה, כולם מכירים כולם וכולי. הרבה מהדברים שאני יודע מבוססים על הספר של מאיר מייבר, מאיר מייבר מייבר, שעברת את השם שלו, בצל המצודה, הוא מתאר את כל הביצור של העיר, את האימונים, את ההכשרה, ואחרי מלחמת העצמאות, יגאל אלון לחץ עליו, לכתוב את הסיפור של העיר, הוא אומר, זה לא שאנחנו במטכ"ל לחצנו על כפתורים והכל הסתדר, צריך לתאר את כל מלאכת הנמלים שהייתה בעיר הזאת. אנחנו נתאר בעיקר, אני לא כל כך אתרכז, תוכלו לראות בספר של אלעד פלד, שפת בצבת, עשרה, שפת בתשח, יש שם פירוט של כמויות הלוחמים, אילו צבאות הם היו פה, היה גם צבא עיראקי, גם צבא ירדני וגם הצבא של קאוקג'י כמובן, ושם תתרגלו, אני יותר אספר על הסיפורים האישיים, זה הדבר לתעתי המרתק והמרגש בצפת. קודם כל, העיר הייתה נצורה בשלב מסוים, כל הזמן הדרכים היו משובשות, בסוף, נדמה לי מסוף מרס, אחרי שפוצצו אוטובוס בדרך לצפת ושבעה הרוגים היו, העיר נכנסה למצור סופי, והפלמ"ח שנכנס העיר ב-16 לרביעי, 16 באפריל, הבריטים עזבו במפתיע את העיר, שהלוחמים כבר היו מומנים, והיו כבר חילופי אש בינם לבין הערבים, במפתיע ביום שישי בשעה 5:35, שערה בריטית עוזבת את העיר, זה הפינוי, הפלמ"ח יושב בחוץ בהר כנען, ואז יש התנפלות כללית על הרובע היהודי של צפת. ברגע שמתחילה התנפלות, כל הלוחמים בעמדות, הערבים מנסים כל הלילה להתפרץ, ממטירים אש כבדה על הרובע היהודי, אחרי שהם קיבלו דרך אגב את כל עמדות המפתח של העיר, זאת אומרת המשטרה העירונית שמול דוידקה, בית שלווה שלצערי נהרס, בפת בכניסה לעיר הבית גדול מבוצר מאוד, כמובן המצודה ומשטרת הר כנען, והלוחמים בקושי בקושי מחזיקים מעמד, בולמים אותם, ולמרבה המזל נכנסת לפנות בוקר המחלקה של אלעד פלד, הם מוזעקים, היו מיועדים מראש לתגבר את צפת, נכנסים לתוך צפת, ובחמש לפנות בוקר אנחנו נגיע למקום, נתאר איך הם נכנסו בדיוק, ובעצם הפלמ"ח מקבל את הפיקוד על העיר, נוצר מצב שהאצ"ל נמצא בעיר גם כן, אבל שמואל פרל, זיכרונו לברכה, אבא של זאב פרל, ייבדל לחיים ארוכים, עושה מעשה פטריוטי מאוד, מגיע אל אלעד פלד, אומר לו אנחנו לפקודתך, וזה המקום היחיד בהיסטוריה שהאצ"ל היה כפוף בעצם לפלמ"ח. בשלב מסוים, יותר מאוחר, ב-1 במאי, אתמול לפני 74 שנה, הפלמ"ח בעצם פורץ את המצור על צפת, הוא יורד מהר ביריה, אנחנו נראה את זה אחר כך, כובש את כפר הפורעים עין זיתון, מעוזר של אנשי עז א-דין אל-קסאם, מטהר את הכפר, תופס גם שבויים, שהיה להם סיפור אחר כך לא כל כך נעים, וגם כפר ביריה בורח, והפלמ"ח כולו, כל הגדוד השלישי בעצם נכנס ברגל לעיר, הדרכים עדיין חסומות, אי אפשר להגיע ברכב, ויש גדוד של פלמ"ח בתוך העיר. יגאל אלון, שקיבל את מבצע יפתח, אחרי המכה הגדולה שספגנו בי"א ניסן, 2021 באפריל, בני ביושה, הוא מקבל את התפקיד לפקד על כל הכוחות בגליל המזרחי, ולכבוש את הגליל המזרחי, והוא קורא לצפת ראש הנחש, הוא מניח שצפת הלאומנית, שהאנשים שלה הם הבדיית הכי גדולים והכי מסוכנים באזור והכי מפחידים, ברגע שהעיר הזאת תיכבש, כל הגליל המזרחי ייפול, והוא לא טועה, כמובן זה מה שקורה. עכשיו כשהגדוד בעיר צריך לכבוש את העיר, מה עושים בהתקפה ראשונה? ההנחה של יצחק שדה שפיקד על העיר ב-1930 זמן קצר, אחרי הפרעות של תרפ"ט, שמי שישלוט במצודה, מקום הגבוה ביותר בעיר, הוא ישלוט בעצם בעיר כולה. אנחנו נמצאים בכניסה לגן המצודה, אני לא נעסוק בצד הצלווני שאני די בור בו, אני רק רוצה להגיד לכם שהייתה פה מצודה צלוונית הגדולה ביותר במזרח התיכון,
ההיקף שלה היה כל רחוב ירושלים, אז רחוב פייסל, בעד 48, שמקיף את הכל, מצודה אדירה, ענקית, שלצערנו פורקה לצורך בנייה משנית, ונשארו עדיין שרידים שלה, ומנסים לשקם אותם בזמן האחרון. זאת המצודה, והחלק העליון שיש עליו משטח, שבקצה הדרומי הגבוה ביותר שלו, יש מוצב ערבי שכונה מוצב הפתמה, החלק הגבוה ביותר של העיר, וצריך לכבוש אותו. כדי לכבוש את העיר, זה פורה בניגוד למה שכתוב בשלטים, יש כאן טעויות בשלטים. הכוח מגדול שהמחלקה של אלעד פלד היא חשה בלילה בין 16 ל-17, ולא מה שכתוב פה, והכיבוש של המצודה היה בלילה בין 9 ל-10 במאי, ולא כפי שכתוב פה. זה לא המקרה היחיד שיש טעויות על אנדרטאות, וצריך לתקן. כדי לכבוש את המצודה הזאת, בוחרים מחלקה של הפלמ"ח בפיקוד דוב קליינמן, דוב זעירה, והוא מקבל את המשימה הזאת. הם יוצאים מבית התנ"ך, נראה לכם אותו בהמשך, בשוליים הצפוניים של המצודה. זה אז נקרא בית קפה ציטדל, לימים בית התנ"ך, בית ריזיק, יש לו כמה שמות, ואמור לעבור שיקום, אני מקווה בזמן האחרון, זאת התוכנית, כי הוא הולך ומתפרק. מגיעים הנה, והמטרה שהם לטפס פה אל המשטח העליון, על המדרון הזה, ולהסתער בכיוון העמדה הערבית. אבל כאן הם מופתעים לצערנו, וערבים יורים עליהם אש צולבת, גם עם בניין המשטרה העירונית שמול הדוד כאן, נראה אותו בהמשך, גם מאזור בית שלווה מתחילים לחטוף פה אש. לוחם אחד בשם זאב כהן, שהיה מאנשי הגנה של צפת, הוא היה סייר, הוא היה צריך להוביל אותם פה, מצליח איכשהו להגיע לשוליים, למדרון של מתחת למוצב הפתמה, ושם הוא נהרג והגופה שלו נעלמת. אנשים חוטפים פה אש כבדה, הם לא מצליחים, אולי חלק מצליח להפיל, להגיע למעלה, אבל נבלם על ידי מקלע ערבי, עמדה שהייתה על יד מוצב הפתמה, עם כדורים נוטבים, זה היה כמובן בלילה, שכחתי להגיד, והמכשיר הקשר של הממם נפגע, וההתקפה כולה מתפוררת, מתפזרת, חלק מהאנשים נסוג בכיוון בית הספר המקצועי, איפה שם מלון רון, נראה לכם אותו בהמשך, זה כבר לא מלון רון, הבנתי שזה הפך לישיבה, וחבל, צריכים להיות גם מלונות בצפת. התקפה מתפוררת ואז מזיקים את, סליחה? ואז מזיקים את מחלקת העתודה בפיקודו של אבינועם חדש, יש קבוצת כנרת, אחד הז'לובים הגדולים של הפלמ"ח, וקודם לזה הוא הורה לממקפים שלו לא לצאת, הם הפרו את ההוראה, יצאו, חטפו פגז מרגמה, נפגעו אחד מהם עמקי כנרתי, המנוח איבד שם את הראייה בעין אחת, הוא איבד את הממקפים, מארגן אנשים בכל זאת באים סוחבים פצועים, הוא עצמו סוחב את עמוס בן פורט, קיבל כדור איפשהו למטה, הוא אומר לו, כולנו נאנח מכאבים, הוא מרגיש שחותכים לי את הבטן, אחרי כמה ימים לצערנו נפטר, סך הכל 7 הרוגים בהתקפה הזאת, חלק מהאנשים נסוג אל בית הספר המקצועי, וכשנעבור על ידו אני אספר לכם מה קרה בבית הספר הזה, ובעצם ההתקפה מתפוררת, זאב כהן, התגופה שלו איננה, והמורל בצפת יורד עם הפלמח, החיל המובחר, שאנשים שלו התקבלו פה כמו מלאכים, כמו מלאכים שבאו בליל שבת, הם באו שבת לפנות בוקר, אז כנראה הכל עבוד, התחילו רטינות, אם האצל היה פה יותר טוב, כמובן זה מופרך, כי בכל זאת הפלמח היה מאומן גם בלחימת שדה, יותר מהאצל, אבל הייאוש היה גדול, ואז יגאל אלון נזעק לצפת, לא בדרך, הוא עולה ברגל דרך ראש פינה, פונה למגד משה קלמן, מגד מצוין דרך אגב, ומעודד אותו, אומר לו להכין תוכנית חדשה, ואומר לו אתה מפקד פה פעל, מכינים תוכנית חדשה, והתוכנית החדשה, הפעם התקפו בו זמנית 3 עמדות, א', את המשטרה העירונית, פלוגה ב', בפיקודו של איציק הוכמן, זה שניהל קודם את הקרב הכושל בנבי יושה, וקיבל את התוצאה מדורה קשה מאוד, 22 הרוגים, 20 גופות נשארו בשטח. את בית שלווה, שלא קיים היום לצערי, ויש בו מגרש חנייה, שעליו מפקד תתקוף אותו פלוגה ג' בפיקודו של ראובן נצר, ממשמר העמק, גם הוא זיכרונו לברכה, כבר לצערי רוב האנשים מדבר עליהם כבר אינם איתנו, וכמובן להתקיף את המצודה, את מוצב הפתמה. כדי לתאר מה קרה שם, אני מציע שנעלה למעלה, יהיו לנו פה ושם עליות מתונות, אבל לרוב נהיה בת... אז כפי שאמרתי, דרך אגב, אתם עליתם בשביל די נוח, קצת מתנפשים, שלום דוקטור ערן מאיר, כבר דוקטור, כן? מצוין, הגיע מרמת הגולן, מאלוני הבשן, מה שלומך? מתקיפים, כפי שאמרתי, 3 עמדות המפתח, מי שמקבל את הפיקוד פה במצודה זה אבינועם חדש מקבוצת כנרת, מציב כמה תנאים למשה קלמן.
קודם כל הוא רוצה אליו את כל הנשק הכבד, זאת אומרת, הטומיגנים, הקלשניקוב של אז, הברנים, המקלה הזה עם המחסינית הקשתית מלמעלה, עוד תנאי, אין חיסכון בתחמושת, יורים כמה שצריך. היה הרבה חיסכון בתחמושת בצפת, לא היה תחמושת בשפע כמובן, כאן אין חיסכון. עוד תנאי אכזרי מאוד, אין איסוף פצועים. רצים, מסתערים מי שנופל נופל, מטפלים רק אחרי שגומרים את המוצב הזה. המוצב הזה מעבר לעצים, אולי תראו אותו בהזדמנות, היום קצת לא ניגש אליו מחוסר הזמן. בניגוד לתכנון הקודם, שבו צריכים 30 וכמה אנשים, מחתרך אז בערך 35 איש, לרוץ פה בשורה, זה צפוף מדי, זה די צר פה, לכן החליטו שתרוץ כיתה אחרי כיתה, כיתה 10-15 איש, כיתה ראשונה בפיקוד אבינועם חדש, תרוץ, תראה, תיפגע, אחר כך תבוא הכיתה השנייה, תסתער, בראשותו של חיים לימוני, ואולי תהיה גם כיתה שלישית, זה לא ברור כל כך, ויגיעו ויראו. ההתקפה מתחילה בלילה כמובן, מתחילים בעיריית דודקה, שפשוט מחרידה את כל צפת, לאו דווקא פוגעת איפה שצריך, ואנשים עולים, שוב יוצאים מבית קפה ציטדל, מגיעים הנה, מטפסים כמו שאתם עשיתם, אבל כאן האזור הוא סבך, לא מסודר, עצים, קוצים, דרדרים, שיחים, פה ושם, וקשה לי לרוץ פה, אבל הם מטפסים, עולים, מצליחים להגיע הנה, מתחילים לרוץ כיתה ראשונה למדרום, פיקוד אבינועם חדש, יורים בהם, בקדמת המוצב הפתמה יש עמדה של מקלע ויקרס בריטי, עם כדורים נוטבים, שובל של אש, וגם אנשים נפגעים. אנשים נפגעים, אבל רצים מעלה. קצת אחרי גן המשחקים, פה יש שם פחי השפעה, שם בערך אבינועם חדש נפגע, נופל לתוך שוחה עם כמה כדורים ברגל, לא יודע מה לעשות, המצב לא טוב, אנשים גם פרועים, ואז הוא נזכר שיש להם פיאט. מה זה פיאט? מטול נגד טנקים, נגד שריון, נגד קירות בטון, שהם קיבלו ממש יום או כמה שעות לפני הקרב הזה, הוא נזכר שצריך להגיע, הוא צועק פיאט, פיאט, איפה הפיאט? מגיע איזה בחור עם פיאט, כנראה עם הכיתה של חיים לימוני, צועק לו, הוא שואל אותו לאן לראות, הוא מראה לו לשם, מראה לו את הכיוון. אין נטווח ביטחון, אתם יודעים, צריך רשף אש שיורים עם הטול. לא משנה, תראה כבר. הוא יורה, פגז ראשון מחתי, פגז שני, בום גדול, כנראה פגע בעמדת המקלע שלהם, והאש של הערבים השתתקה. חיים לימוני סיפר לי שהוא הגיע למוצב אפילו לא ראה גופות של ערבים, פשוט המצודה הייתה כבר בידינו. לא יודע שיש גופות, הוא טוען גם, הוא טענה שלו שאנשים ברחו לא מהיריעה של הפיאט, אלא ברחו כנראה מעוצמת האש של הברנים ושל הטומיגנים. המצודה הייתה בידינו, אבל שוב במחיר כבד, כמו בתקפה הראשונה שבעה הרוגים, גם פה היו שבעה הרוגים. אנשים ישר, דרך אגב, התחילה באותו זמן סערה גדולה של גשם, ברקים, רעמים, אז נוצר גם המיתוס, כאילו הערבים חשבו שיש שוב פצצת אטום, ואנחנו נמצאים 3 שנים אחרי הירושימה ונגסקי, אבל זה די נפסל לידי מאיר מיבר, אומר, וצפת היו משכילים ולא האמינו בדברים כאלה. ואנשים של צפת התחילו לעלות למעלה, גם לפנות נפגעים, וגם לעלות לאנשים סמיכות, מעילים, שיוכלו להתמקם פה, והמצודה בידינו בעצם. אדם שנפצע פה, והוא לא מונצח פה על המצבות, זה אליעזר בן נבט. אליעזר בן נבט מקבוצת כנרת. אחד התנאים של אבינועם חדש לקבל את הפיקוד, שיצטרף לקרב, יהיה ממקף שלו אליעזר בן נבט. אליעזר בן נבט היה מאזמיר, טורקיה, והוא עם קבוצה גדולה של עולים ועולות, נקלטו בקבוצת כנרת בצורה מצוינת. בחורים מאוד מוכשרים, מאוד טובים, מאוד צעירים, והוא אחרי זמן ניסה לאחת מבנות קבוצת כנרת, אחת משתי תאומות, והיא הייתה בהיריון והוא יצא למלחמה. הוא השתתף בקרב השני הקטלני על נבי יושע, שפקד עליו איציק הוחמן שהזכרנו קודם, זה היה בי"א ניסן, 21 באפריל, ונגמר במפלה קשה, 22 הרוגים של הפלמ"ח, 20 גופות שנשארו בשטח. ואליעזר בן נבט השתתף בקרב הזה בתפקיד משני, לקחו אותו ממש בשעות האחרונות. שבוע אחרי, הוא נפצע פה בקרב השני, וברגע שהגיע אליו החובש, יעקב ויינשטיין, לימים יעקב גת, שהיה חניך שלו בטירונות של הפלמ"ח, אז הוא שאג עליו קודם לטפל באחרים, אותי תחבוש אחרון, וככה היה. שבוע אחרי זה הפלמ"ח עלה לכבוש את נבי יושע התקפה השלישית, צרו על המצודה יומיים עד שהיא נפלה בידינו בעצם, באור לחטא, לפנות בוקר, בחטא באייר, 17 באפריל,
ותוך די קרב, תוך מצור של יומיים, ואולי ממש ביום האחרון בצפת, קלמן, המגד, הודיע לאליעזר בן נבט, שנולד לו בן בכור בטבריה, שאיחר אותו מהקרב ואמר לו, לך תראה את הילד בטבריה, שאיחר אותו מהקרב. התשובה של אליעזר בן נבט הייתה, יש לי חשבון עם נבי יושע, קודם נגמור עם המצודה ואחר כך אני אלך לראות אותו. הקרב נגמר למרבה הפלא, למרות החששות, בלי הרוגים, אבל איך שהדגל הונף והערבים ראו את זה מרכס מלכיה, הם התחילו לראות פגזים של תותחים. אליעזר בן נבט ואחרים כולם הלכו לנוח בחדרים אחרי קו של יומיים, הוא ובחור בשם מאיר בן בסט מפלובדיב, בולגריה, ישנו באחד החדרים. עכשיו מעשה שטן, אחד הפגזים, הוא קם, כשהתחיל הפגזה, הוא קם לסגור את תריס הפלדה של החלון, ופגז שאף כמעט במקביל לקיר הדרום של המצודה, איכשהו ניגש, פגע במזוות החלון, ניטז עליו, התפוצץ עליו, והרג אותו במקום. החובש שהיה נכנס, היה חדר, היה אותו חובש שחבש אותו פה, יעקב ויינשטיין, נכנס לחדר, ראה אליעזר בן נבט הרוג, אי אפשר היה שלא להבין את זה, ועדיין היו עליו תחבושות מפה, מצפת. ככה הוא יצא לקרב. הבחור השני, מאיר בן בסט, היה כולו פגוע, ואחרי דקות ספורות נפטר להם בידיים, וזה הגיע מעניין ההרוגים בנבי יושע ל-28. הבן של אליעזר בן נבט, ציון בן נבט, גר עד היום בקבוצת כנרת, הוא להתייתם בגיל 3, אמו נפטרה, והוא סבא, הם דומים מאוד, רק הטרגדיה שהאבא נשאר צעיר בן 20-21, הבן יש לו, הוא כבר בן 74, כמו שנות המדינה, יש לו נכדים, הוא דרך אגב היה תותחן במלחמת יום הכיפורים. נותרה תעלומה, מי הרב הפיאט? אחד האנשים שנלחמו ונפצעו פה היה חנן סבר, ממייסדי קיבוץ יפתח, גם כן הלך לעולמו. היה איש ספר, היה אדם מאוד מעניין, הוא היה גם היה דתי. היחיד בקיבוץ, אבל לא סתם דתי, אלא ממש קפדן, למדן, למד בישיבת קריית שמונה, במכון מאיר, ואחרי 67 זה עבר עליו תהליך כזה, אפשר להגיד חוזר בתשובה, עם כיפה סרוגה. הוא היה גם איש ספר, כתב הרבה חיבורים יפים וקצת ספרים על הנושא של 48 וכו'. בין השאר הוא כתב מי הרב הפיאט, חיבור שלושה עמודים. הוא מתאר שהוא היה נשוי לאחות של אבינועם חדש, הוא מתאר שהוא ואבינועם חדש מסתובבים פה על המצודה, והוא שואל אותו, מי הרב הפיאט? הרי זה הכריע כנראה את הקרב על המצודה. ואבינועם חדש לא יודע לענות לו. הוא אומר, מה, לא התעניינת? הוא אומר, לא עניין, שכבתי בבית חולים, הייתי כנורים ברגל. דרך אגב, אחר כך הוא עלה עם רגל מגובסת להיות נהג בגדוד העשירי של הפלמ"ח. ולא יודעים מי הרב הפיאט. גם אני מחטט, שואל פלמ"חניקים, כבר שנים לא מוצאים. אומרים, אולי פה, שני בולגרים מרמלה, לא מוצאים כלום. לאחרונה צץ שם של אדם בשם יעקב מנטקה, גם כן מטורקיה, וניסו לחפש אותו, יש לי תמונה שלו מהגב שמחזיק עליו פיאט, לא מוצאים אותו, לא יודעים אם הוא חי, אולי עברת את השם, לא יודעים אם יש ילדים, לא מוצאים. לפני כמה שנים, קרוב לעשר שנים, אנשי הגדוד השלישי הפלמ"ח, יוצאי הגדוד, לקחו את איתמר רדאי, היסטוריון, והוא כתב ספר שנקרא הגדוד השלישי. וקנה את הספר עורך דין תל אביבי בשם מיכאל פוש, הוא התקשר אל אלעד פלד, אחד מחברי המערכת, שואל אותו, אני הראיתי את הפיאט, למה לא מזכירים אותי? מקבל טלפון מאלעד פלד, הוראה ישירה מאלוף במילואים אמנם, תשמע, מספר לי את הסיפור, תיגש תבדוק אם זה זה. פגשתי את האיש בתל אביב ביום חורפי במשרד שלו על יד העירייה, אני רואה האיש, אחד מילדי טהרן דרך אגב, הוא עלה מסטניסלבוב, היום זה איוונו פרנקובסק באוקראינה, שמאוד בחדשות. ילד מילדי טהרן, אחר כך התגייס לבריגדה, היה פיאטיסט, נתן לסרוק תמונה שלו שוכב עם פיאט בטלוויזיו איטליה, השתחרר, הגיע לארץ והתנדב לגדוד השלישי של הפלמ"ח. הוא ירה את הפיאט, ואחרי כמה חודשים, זאת אומרת 66 שנה לקח לגלות מי ירה את הפיאט, ארגן פה אלעד פלד מפגש, היו פה שבעה, פלמחניקים, כולל שני המפקדים של הקרבות. עליתי במיוחד, נסעתי עם הרצליה לצפת לאותו יום שישי וחזרתי הביתה כמובן באותו יום. רק להסריט את זה, היו פה שני הממים, גם דוב זעירה וגם אבינועם חדש. ופשוט מאוד שחזרו את הקרבות של המצודה, שירו הראשון והאחרון. נתתי את הסרט לעירייה לא מזמן, סרט באיכות טובה, עם מיקרופון חיצוני. וזה ממש נכס לעיר הזאת. זה הסיפור של המצודה. נפלה בידינו, שוב במחיר כבד מאוד, 14 הרוגים בסך הכל, וזהו זה. נמשיך עכשיו למטה. בית קפה ציטדל, או בית ריזיק,
מכאן יצאו גם בהתקפה הראשונה, גם בהתקפה השנייה, אחר כך היה מוזיאון התנ"ך, מוזנח, עומד בפני שיקום, הלוואי. בואו תעלו על בית הספר המקצועי. בית ספר היה שייך לשופט, לכבוד השופט אבו לבן, שופט ערבי, לפני המלון. היה פה בית ספר מקצועי ששכרו אותו ממנו, והיה פה בית ספר מקצועי שהוקם על ידי רשת המל, לנערים שניצלו מהשואה פלוס אחרים. הם גרו בבית שלווה ולמדו פה, בבית הספר המקצועי. הם דרך אגב התגייסו להגנה והשתתפו במלחמה גם. ומה קורה? לגבי התקפה הראשונה, אמרתי שאנשים, חלק מהאנשים שנסוגו מההתקפה הראשונה, התמקם פה בבניין. זה בניין שעבר מיד ליד כמה פעמים. וכשהם היו פה בבניין, הבניין היה חדיר לכדורים. בחור בשם מאיר כהן, מונצח של מלי שני בכניסה למצודה, קיבל פה כדור בראש, נהרג במקום, ואנשים היו נתונים פה לצליפות של הערבים, גם אחרי שהם נסוגו מהמצודה, והבניין היה חדיר לכדורים, היו נצורים פה עד שבעה בחודש בלילה, זאת אומרת איזה יום אחרי הקרב, יממה וחצי אחרי הקרב, וקיבלו הוראה לסגת, לא יכולים להחזיק מעמד, עמדו לעזור אפילו את הגופה של מאיר כהן, ואז הגיע חבלן, ממקף בשם יואל קופלינסקי, שעשה פה עבודה מאוד רצינית בצפת, נפרט אותה בהמשך, אם נספיק, והוא הורה להם לקחת גם את הגופה. הם לחפו את הגופה, ברחו מהבניין, נסוגו כלפי מטה, בכיוון הזה, כמובן למטה לכיוון בית בוסל, ונכנסה בתרועות שמחה וניצחון לבניין מחלקה סורית, אבל חיכתה להם הפתעה מאוד מאוד לא נעימה, כי אותו חבלן, יואל קופלינסקי, יואל סגי לימים, מלכד את הבניין, וברגע שהמחלקה נכנסה, הוא שם שם מוקש חשמלי, לא היה לו בעיה, הוא סיפר לי, מתחת לכל המזרנים ושברי הרהיטים שהיו שם, למקם את המוקש, את מטען הנפץ הזה, ברגע שהמחלקה נכנסה, הוא סימן לאנשי אחי שהיו למטה ללחוץ על ה... אתם מכירים את הידית הזאת, בום גדול, כל המחלקה הסורית הלכה פה. מחלקה סורית שלמה הושמדה פה, בתוך הבניין הזה. אי אפשר לדעת בדיוק, אני יודע שבשנות ה-60 שהקימו את המלון מצאו עצמות שלהם פלוס דיסקיות זיהוי של הצבא הסורי. אתה יודע בתור סטטי ותיק מה עשו איתן? אני מקווה שקברו אותם בצורה מכובדת. אנחנו לא ברברים. אולי שמעת. לא יודע. סביר שקברו אותם באיזה מקום. כן, אבל זו המחלקה הסורית, זו עבודה של יואל קופלינסקי, יואל סגי. אני לא יכול שלא להזכיר פה את אחד הבחורים שנקלטו פה לזמן קצר. בחור השם יצחק מולר שלוסר, הוא היה ילד שנפלא פליט מהשואה, הוא היה מקום קטן באזור טרנופול במזרח פולין, היום נראה לי זה אוקראינה, והנאצים רצחו את הערים שלו לעיניו כשהוא היה בן 12, הוא הגיע לארץ, הגיע איכשהו ברח ממחנה המפילים בפליט, היה בכל מיני מקומות, בסוף הגיע נקלט פה, הוא היה טיפוס מסוגר מאוד, קשה מאוד, לא היה לו קשר כל כך עם אנשים, היה לו כינוי, קראו לו השקט, הוא אדם שלא דיבר הרבה, לא הסתדר עם המדריכים, ועזב פה והתגייס לפלמ"ח, צירפו אותו למחלקה של עולים ועולות מטורקיה. סיפרה לי אחת מהם, שהיא תושבת לוד, אני מקווה שבחיים כמובן, שהתחננה בפני הממ"מ שיקח אותו, שיוציא אותו ילד, הוא רק בן 17, אפילו בקושי יודע עברית, ומישהו אחר מהמחלקה בשם אברהם נבון, הגברת נקראת אסתר טוביה דרך אגב, אסתר בלו במקור, ואדם בשם אברהם נבון, מאותה מחלקה טורקית, סיפר לי שבאחד הערבים, בארוחת ערב, בחדר האוכל של איילת השחר, הבחור הזה אמר לו, אם אני אמות לא יהיה אפילו מי שיבכה עליי. הייתה התקפה על שיירה בדרך לנביוש, על יד נביושה בדרך למנרה, על יד איפה שמפעלה בראשית היום, הוא נלחם, שתף בלחימה, שיירה התקפה בצורה קשה מאוד, ובסוף היו שלושה הרוגים שהוא ביניהם, הערבים אפילו חיללו את הגופה שלו בצורה מזוויעה. זיהו אותו, הוא נקבר בהתחלה באיילת השחר ועכשיו הוא בחיפה, והוא נצר אחרון, אתם יודעים מה זה המושג הזה? נושא שעוסקים בו הרבה בשנים האחרונות, והוא בעצם לפי מה שאני יודע נצר האחרון, הצעיר ביותר, בגיל 17 הוא נהרג. הייתי בקבר שלו בחיפה, עליתי שם גם באחד בימי הזיכרון להשתתף בטקס שהקבר לא יהיה לבד. כמובן מקפידים לשים שם, להזכיר את הנצר האחרון, יש ארגונים שמטפלים בזה. נמשיך למטה. אבל כאן אתם רואים את מה שהיה בית חולים הדסה, שהוקם יפה מאוד על ידי המכללה. היה כאן בית חולים מחולי שחפת, שחפה פה בין השאר רחל המשוררת. עכשיו הראשון שהקים תא הגנה בצפת היה דוקטור גרי, דוקטור גרי שטיפל ביוסיף טרומפלדור.
ושמע ממנו אין דבר טוב למות בעד הארץ, בשביל הארץ, ולא משהו מת ששומעים היום בקשר האוקראיני הרבה את הכללות. לא דבר כזה, זה סתם מנסים להפץ מיתוס, אומר אין דבר טוב למות בשביל הארץ. דור גרי אחרי מאורעות תל חי הקים פה תא קטן של ההגנה, כמה רובים, כמה כידונים, אחרי שהוא עזב ב-27 הכל התפרק, ורק אחרי מאורעות תרפ"ט חידשו את ההגנה בצפת. דוקטור גרי? כן. לא ידעתי. כן, מעניין. הוא היה אמריקאי דרך אגב, נדמה לי, הוא רוסי ואחר כך עבר לארצות הברית. עכשיו, הבתים שאנחנו רואים כאן, מתחם בית בוסר, שזה הדבר עולם בפני עצמו, משוקם בשנים האחרונות בצורה נמרצת מאוד על ידי המכללה, הוא חלק מהמכללה. דרך אגב, מאיר מיבר למד פה בכולל הסקוטי שהיה באחד הבניינים, וכאן הייתה לו תקרית ראשונה עם בני הדודים שלנו, הוא התהלך איזה יום מעורער בחצר, ככה ירהר, ופתאום שלושה פרחחים שלמדו פה, אחד מהם קראו לו נבולסי, זה מעיד על שמו, על המשפחה שלו שהיא משכם, שמו לו רגל, הפילו אותו, וצוחקים כמובן, כמו היום. שמו לו רגל פעם שנייה, הפילו אותו, שוב נפל, צוחקים, אז הראה את נבולסי, עוד פעם אחת תעשה, אני אפתח לך את הראש, שוב הפילו אותו, שוב צחקו, לקח אבן, נכנס לנבולסי בראש, הביאו את המנהל, צעקות, חפשו לנבולסי את הראש, עשו סולחה, ומאז ידעו שמי שמקעיקה את נבולסי לא כדאי להתעסק איתו. זו הייתה התקרית הראשונה שהוא מספר עליה. אחרי, יש השער המעניין ומאוד מאוד יפה, של, פשוט לא ניגש אליו מקוצר הזמן, של... של המכללה של בית בוסל. בית בוסל היה פה הרבה שנים גם בית הבראה של ההסתדרות, בסוף הוזנח ולאחרונה משוקם, הוא יהיה חלק מהמכללה. מולו יש עמדת סגל, עמדת סגל, שוב זה בניין, יש שם הנצחה לגבר, ללוחמת פלמח בשם רבקה וייסבורד שנהרגה בעמדה למעלה, יש לה שלט הנצחה. אחד האנשים שמונצחים על השער של בית בוסל זה אברהם שחרור, הוא הוביל הספקה פה על, על החמור שלו וקיבל כדור מצלף ערבי, כנראה ישב בחרטל הקרד או על יד קיר של בית שלווה שהיה שם למטה והפך למגרש חנייה, תראו אותו בזדמנות, חבל שזה מה שקרה. ופשוט הנציחו אותו פה, הוא גסס, שניים, גרינברג וכהן מהאצל ניסו להציל אותו, עבר כאן קפטן למברט הבריטי שהמשיך הלאה ולא עצר, בסופו של דבר הוא נהרג, הוא מת פה מצער. וזה בעצם בית בוסל, הייתה דרך אגב עמדה של הפלמ"ח, זה בעצם היה הגבול, העמדה הקיצונית ביותר שהיה בכיוון חרטל הקרד. מה זה חרטל הקרד? כל המדרון הזה שפונה, שבראשו משטרת כנען, זה חרטל הקרד, שכונת הקורדים, אחת השכונות הפיראיות של צפת. הייתה שם כוורת של בתים, ואחרי הכיבוש הפלמ"ח פוצץ את השורה הראשונה כדי שאפשר יהיה לחסום את הכביש, ואחר כך דחפורי בן גוריון, מפאי ההיסטורית, עשו כל הזמן כדי שלפליטים לא יהיה לאן לחזור, פשוט מחקו את זה, נשארו חיר בפה, חיר בשם, ובראש היה דרך אגב הווילה של כבוד השופט אבו לבן, לא נראה לי שנשאר גם ממנה משהו. אנחנו נמשיך הלאה, אנחנו נרד פה מה שנקרא כביש הביטחון. במאורעות 36-39, המרד הערבי הגדול, הסוכנות פה נתנה כסף ובנו את כביש הביטחון, כביש שיגן על ה... ירד, יעלה, יתפתל פה, ממש כמו שהכביש פחות או יותר הולך היום, עד לבית הכנסת הארי הספרדי, שממש מעל שדה, מעל בית הקברות העתיק, וגידרו אותו גם, שמו שם מכשולי תשמוע, מה זה נקרא, נתנו לאנשים מורה, הכל תחת בריטים, גם בעיקר עשו את זה לפני מלחמת השחרור, לזרוק שם כל מיני דברים שעושים רעש, בקבוקים, פחיות, ככה שאם יודעים שמישהו מתקרב ומנסה לפרוץ, השומרים שיהיו מופקדים שם, היו להם גם בזרקורים בין השאר, אבל ישמעו אותו ופשוט ידעו שמישהו מתקרב. זה הרעיון של כביש הביטחון, שהוא נבנה בפרעות של 36-39. בית ספר עליאנס היה, נרד לעמדות שיפור. שיש לו היסטוריה בפני עצמה, תזכירו לי אחר כך לדבר קצת על הספר קלה של אור האחים מאיר, מי שקרא אותו, מי שלא קרא שיקרא. ספר נהדר, מקסים, על צפת, אנחנו אולי נתייחס לזה בהמשך. וכאן בעצם ישב, כשהגדוד השלישי היה בצפת, פה הייתה המפקדה של משה קלמן בבניין הזה, כמובן לא נראה כמו שנראה היום, הוסיפו לו בטח, הוא חלק מהמכללה. ושם במרתף שלו תכננו את כיבוש צפת על דגם. ומאוד חשוב להזכיר את בית ספר עליאנס. תוכלו להציץ פנימה. כאן היה בית ספר המזרחי,
היו פה גם מסדרים בין השאר של ההגנה, ולצורך, עכשיו, כן, לא, עכשיו, אז היה בית ספר מזרחי. יש שם שער שהוא... יש שער שאפשר לראות? בואו רק שנייה. יופי. מצוין. מסריט, בוא תתמקם פה, תנו לו בבקשה עדיפות. תסריט פנימה בבקשה. היו פה בין השאר מסדרים של ההגנה, וחשוב מאוד, המחלקה של אבינועם חדש, שעלתה עם הנשק הכבד לכבוש את המצודה, הם הצטלמו פה תמונה מאוד משובשת, לא באיכות טובה, אבל אפשר לזהות חלק מהאנשים, גם את אבינועם חדש, את מאיר מחטי שנפל, וחלק כמובן לא חזר, חלק מהם נהרג במצודה. הם עומדים פה בחצר הזאת, כשהברנים עומדים לפניהם, תמונה למזכרת שהם עשו, לצערנו היה חלק למזכרת האחרונה של חלק מהאנשים. סליחה, שוב השם של המקום. אז, בית השח, בית ספר המזרחי. יעקב, אני רוצה לשאול אותך, למה אין פה שילוט, אתה לא דואג לשילוט? אין לי סמכות, אני אפילו מרצליה, אני לא מפה. כן, אבל אתה מעורה בצפת, למה... מנסים עכשיו לשכנע את ראש העיר. שילוט על כל... כן, מנסים. תראה, יחסית לערים אחרות יש בצפת הרבה שילוט, ואנחנו נראה את זה בתוך הרובע היהודי. ודיברתי על זה עם אנשים, אבל קשה, יש כל כך הרבה סיפורים. היית הולך עם מאיר המאירי, המנוח בצפת, על כל סיפור, על מסורתיים, חילונים. זה שלט של עמדת שיקון. אמר לי אחד הילידים המקומיים, אחד הוותיקים, שבעצם עמדת שיקון היא לא פה, אלא הייתה שם, והבית הזה נהרס בנו בית אחר, אז העתיקו את השלט. זה לא המקרה היחיד שהעתיקו את השלטים. גם שיחריבו את בית שלווה, את השלט זכר אברהם הלליך, תעבירו לבניין סגל. אתה בעצם מפה. בואו נראה, נסתכל מפה על עין זיתון. קנען, ואתם רואים את מלון קנען המפואר. פעם הוא היה מלון שר הלוי, החזית צפון דרום שלו היא החזית הוותיקה, רק שיפצו אותה, סידרו אותה בצורה יפה מאוד, וזה היה מלון שר הלוי. מלון גדול יחסית התקופה, אבל קטן יחסית למלון קנען הענק, שהוא חלק ממנו היום. הבניין הענק הזה שם הגדול. אבל רק החזית שלו, שאנחנו רואים מפה, צפון דרום, הייתה מלון שרה לוי, והפלמח ישב שם בתנאים של קור ורעב, היו מקרים שפית, לא היה מה לתת לאכול. אז כתבו, היום האקונומית כתבה, היום יוצאים לראות באחו. היה חסר אוכל. בין השאר ביקר אותם שם יגאל אלון עם הקולונל דוד מרקוס, שסיפר איך אפשר לכבוש את צפת עם תותחים וכו', לדברים שלא היו לנו. למטה יותר... סליחה. כן, בהחלט, תודה. לגבי, הם ישבו במלון הזה בצפת הנשים של הגדוד השלישי, ובעוד כמה מלונות יש בית רוקנשטיין, נדמה לי עם השם שלו נכון, ולמטה יותר יש בית מינס, בניין מיוחד כזה בנוי בצורה של קשתות. קיבלתי לפעמים באלבומים משנים של פמחניקים, יש ממש אוצרות שהם לא יודעים להעריך אותם. קיבלתי לסרוק כמה אלבומים ותמונות מאוד חשובות שמראות איך זה היה אז. בין השאר, המחלקה של אלעד פלד הייתה מיועדת מלכתחילה לתגבר את צפת, והם הכירו את צפת לפני זה, הם גדבו לצפת, נכנסו בתור מדריכי ספורט כאילו, הכירו את העמדות, הכירו את הקטעים, ידעו שבשעת חירום הם מיועדים לתגבר את צפת. 11 באפריל. לא. היו כל מיני דברים, היו תרגילים משונים וכו'. לא משנה, לא ניכנס לזה, כי זה המון פרטים. עכשיו, תקרית... קצת מצחיקה שהייתה שם. הפלמח ישב, היה מ"פ שמואל כתבן, הסגן שלו אלעד פלד, ואיזה יום מגיע למחסום עם חבל שהם עשו שם באזור המלון, מסעית צבאית בריטית, ויורדים מן השלושה צנחנים בריטיים לבושים עם מדים, כומתות אדומות, עם סטנים בריטיים. לא רצו לסכן את שמואל כתבן, אז קראו לסמך מ"פ לאלעד פלד, הוא ניגש אליהם, אומרים לו שלום בעברית. אומר להם שלום, מי אתם? אנחנו חיילים של הארגון הצבאי לאומי, באנו לעשות פה פעולת גמול בעין זיתון. הוא אמר להם, אתם רציתם לעשות אבל לא תעשו, בוק האזור בפיקוד של ההגנה והפלמ"ח, ביקשו מהם באדיבות רבה לרדת, שיקנו אותם באחד המלונות, אחר כך ניתנה הוראה ממפקדת הגדוד לפרוק מהם את הנשק, הוא סיפר לי, בחרו ארבעה אנשים אתלטים כאלה חזקים, ביניהם היה גם דוב זעירה שהכיר אישית את אחד האנשים, לא נעים, התנפלו אליהם, הוציאו מהם את הנשק, היו שם צעקות, כללות, ולאלעד פלד אמרו, חכה, אנחנו נשבור לך את הראש, נשבור לך את העצמות.
באחד הימים במלחמת העצמאות, הוא היה בחופשה, הוא טייל עם אבא שלו בדיזנגוף בתל אביב, הוא הרגיש שעוקבים אחריו, אבל התקרית נשכחה מליבו. לקראת מבצע קדש, הוא היה קצין האגם, או ראש מטה פיקוד דרום, סגן אלוף בפיקוד בבאר שבע, והגיע גדוד של הנדסה קרבית, מגיע אליו המגד, רב סרן, מצדיע לאלעד פלד, הסגן אלוף, הבכיר ממנו לדרגה, שלום המפקד, נדמה לי שנפגשנו פעם. מסתכל עליו, לא מכיר אותו, הוא אומר, אתה זוכר את הצנחנים הבריטים מהר כנען? אני אחד מהם. זה היה צבי ברזל, לימים קצין תותחנים ראשי, הכינוי שלו באצ"ל היה קקטוס, הם השלימו כמובן, ועוד דבר, דוב זעירה סיפר לי שממש בשני איזה 30 שנה, קיבל איזה טלפון הביתה שמישהו מחפש אותו, חזר אליו בטלפון, אז הוא היו ניידים, היו טלפונים ביתיים. הציג את עצמו, אני אחד מהצנחנים הבריטי, אומר, תשמע, אנחנו מבוגרים, יש לנו נכדים, בוא ניפגש. פגישת פיוס כזאת, הוא הזמין אותו לאיזה מסעדה בתל אביב בצהריים, דוב זעירה מספר, נכנסתי למסעדה, חשכו עיניי, מותקי ציפורי, כל מה שנקרא, המשפחה הלוחמת של האצ"ל ישבה שם, אבל הוא סיפר את זה שהוא צוחק, צחוק רע מאוד, כמובן אנשים התפייסו, דרך אגב בשנים האחרונות כבר הזמינו את ותיקי האצ"ל לבית הפלמ"ח, כל הוויכוחים האלה, זה רק שגולשים לפוליטיקה, אין בהם שום כלום, צריך לכבד את כל המחתרות, כל האנשים, כל אחד בדרכו, כל אחד בזמנו, לעובדות, על טלנה, דברים כואבים אחרים, אפשר להתווכח בשיעורי היסטוריה, ו... יש, יש. לא, לא, יש. לא, לא, יש שיעורי היסטוריה. מי שמתעניין, הבעיה לימוד ההיסטוריה כל כך גרוע היום במדינה, גם אני למדתי עובדות היסטוריות לא נכונות, אבל כשיוצאים לשטח, זה שיעור היסטוריה. דרך אגב, אני לא צריך בגרות. אני צריך שבטלוויזיה, שכבר 26 שנה עוד מעט, אני לא רואה טלוויזיה, כי נמאס לי, לא בגלל שאני אוהב להסריט בווידאו, ולצלם בווידאו, לערוך בווידאו, אוהב את כל הדברים, גם לצלם תמונות רגילות, אבל הטיול האמיתי זה בשטח. תקרא את העובדות, תראה את הדברים איך שהם, תשמע את הסיפורים, ובמקום לעשות קודם כל את האח הגדול, האח המופרח, הלא יודע מה, תביאו היסטוריה, ספרו היסטוריה, זה מה שמעניין. לא מעניין את הצעירים. אני יודע שלא מעניין, אז עכשיו, כאן אנחנו מבט, כל זה הרכס של הרי כאן זה הרכס של הר ביריה. המחלקה של אלעד פלד עשו להם, הם היו צריכים לתגבר את צפת באותו יום שישי הגדול. קיבלו ב-12 בלילה הוראה, היה מצב חירום, מיבר, שלח מברקי חירום, בקש מיד תגבור את הערבים מתנפלים על הרובע. אומרים לו, שתי מחלקות חיש חיל השדה בדרך אליך, אומר, כתב להם, שידר להם. היה מכשיר שידור סודי שם, היה בכלל התלבדות אם לפתוח אותו או לא, מוותר על שתי מחלקות, שישכו מחלקה אחת, אבל של פלמ"ח, הוא הראה את הפלמ"ח, ידע את היכולות שלו. אלעד פלד עשה מסדר, אומרים שזה חדר האוכל של בית המלון היום, היה שם אולם קולנוע של הבריטים, וקיבל הוראה לקחת 35 איש, זה היה, תשכחו, 3 חודשים אחרי אסון על המדי, ולרוץ איתם לצפת. העמיד אותם במסדר, בחטא, עבר אחד אחד, בחר את מי שנראה לו הכי הרבה, ויש אנשים שלא סלחו לו עד היום, עד יומם האחרון שהוא לא בחר אותם, אבל זה היה תחושה כבדה, כי הם היו כבר צריכים לעבור, כאן זה ביריה, כפר קטן ביריה, והכפר הבעייתי ביותר היה עין זיתון, איפה שהמכונית הלבנה עוברת שם כרגע על המדרון הזה, קצת מוסתר על ידי עץ, נשאר בו רק בניין אחד, בניין אחד שהפלמ"ח השאיר אותו, כי זה מסגד או בית השייח של בית המוכתר, יש בו גם גומחת תפילה בקומה העליונה, זה מה שנשאר מעין זיתון הערבית. שהוא בחר, כן, 30, היה ויכוח ביני לבינו, הוא קרא להם מחלקת הישע של צפת, אני התעקשתי ואני לא יכול לקרוא להם הלמדי של צפת. הם יצאו בערך ב-2 לפנות בוקר עם מטען כבד של נשק תחמושת, תרמילים כבדים מאוד, ועשו ריצה הליכה מסביב להר ביריה, הקיפו אותו, ופה עלו לעמדות שיכון, ואנשי עמדות שיכון עזרו להם, היה קשה מאוד, היה שלמה גוטמן התמוטט, אלעד פלד אמר לו, תקום שלמה אחרי אתה תיהרגו אותך, אומר אני כבר מת, לא משנה, לקח את הקאט שהרו, הכניס לו מכה בצלעות, הוא קפץ והמשיך למעלה, לצערנו נפל בקרב על המצודה. עלו תשושים, הרוגים ממש מעייפות, והגיעו הנה. הגיעו הנה דרך עמדות שיכון, אנשים עמדות שיכון, אולי זה אפילו אנשי אצ"ל ירדו ועזרו להם, עמדת שיכון הייתה עמדת של האצ"ל, עזרו להם לעלות, ונכנסו לעיר בדרך שאנחנו נעשה אותה עכשיו, נכנס לעיר כמו שהפלמ"ח נכנס, וזה בעצם נקרא הנס של צפת. עוד דבר לגבי... זה היה ב-10 באפריל? לא, זה היה ב-17 באפריל לפנות בוקר, יום שבת. יום שבת, 17 באפריל. איך הם עשו את הצבאי?
כן, שוב, ממלון קנען, יש דרך, צריך אותו למפה או לנסוע, זה דרך חבירה לרכב, לא כל כך די משובשת, אבל מהצד השני של הר קנען, למטה, למטה, עד הכביש הזה, יש שם גם מחנה עין זיתים, אתם מכירים, והלכו הנה, שהפחד שלהם היה כל הזמן שהם עוברים אל עין זיתון. עין זיתון כפר של רוצחים מדרגה ראשונה. מה? כמה מאות ערבים, אני אספר קצת על הכפר הזה ומה שקרה בו, במאורעות תרפ"ט, היה לי איזה מושבה בשם עין זיתים שלאחרונה משוקמת, יש בה סול בעינה כפרית. מושבה לא מוצלחת חקלאית, רימו אותם, האדמה לא כל כך טובה לחקלאות, היו יהודים מרוסיה שקנו את האדמה. ובמאורעות תרפ"ט גרו שם משפחת פלינר, בעל ואישה בני 70, לא רצו לעזוב את הפרות שלהם, אז ערביי עין זיתים התנפלו עליהם ושרפו אותם חיים בתוך הבית שלהם. ופועל בשם הרטנשטיין, עולה מפולין, ניסה לברוח את עין זיתים, רצחו גם אותו, והשרידים שלהם נקברו בחלקת תרפ"ט של צפת. זה היה כפר מעוז של אנשי עז א-דין אל-קסאם. כשפרצו את המצור על צפת, אור לאחד במאי, ירו עם הדוד כאן מלמעלה, זה גרם לבריחה של ערביי ביריה, שהיה כפר קטן יותר, איפה שהיה מושבה ביריה, יש שם אגד המיני מרקט, ראיתי רק בית אחד שנשאר מביריה הערבית, ומשם הפלמ"ר ובחור בשם דוד גרין, ממקף, פשוט כבש את הכפר לבד, היה מה לכבוש, אנשים לא היו שם. ועיקר הפלוגה, או שתי פלוגות, ירדו אל הכפר, תיארו אותו, ירו, מי שלא רצה להיכנע נורא, ונשארו בידיהם שבועים. וכאן יש סיפור שקוראים לו דיר יסין של הפלמ"ר. דיר יסין בכלל מיתוס שנוצר, לא היה טבח בדיר יסין, היה קרב ולצערנו נהרגו גם אזרחים. כאן קיבל הוראה מ"פ ג' ראובן נצר לתפוס כמה שיותר שבועים צעירים. למה? כי רמות נפתלי עמדה ליפול בידי הלבנונים. זה טור צבאי לבנון שקדם אליה, ורצו שיהיה לעשות חילופי שבועים. בסופו של דבר, הטור נעצר איכשהו, לא משנה, לא ניכנס לזה, ורמות נפתלי נשארה, לא נכבשה. הייתה בהם השבועים, היו כמה עשרות שבועים. לשחרר אותם, אי אפשר היה מוחזים להילחם בנו. להחזיק אותם לא היה איפה ואיך, ומים ואוכל ומכלאות לא היה. אז לא נעים. חיסלו אותם. ונתיבה בן יהודה הציע את זה לאור. איפשהו בוואדי כנראה, חלק מהשבועים דרך אגב מאיזה נתון הובלו לצפת. עכשיו הפלמ"ח, עזבו מפוליטיקות, היו אנשים שגם כן בסערת הכבוד והרוגים והתעללות בגופות שהיה, הכניסו פה, סיפרה לי יהודית הלר, הבת של הרב הלר, שהיא גרה בתל אביב, היום אישה מאוד מבוגרת, כבר לצערי לא כל כך בסדר, והיא סיפרה לי שהיא הייתה לוחמת אצ"ל, והיא ראתה איך שאנשי פלמ"ח נכנסים מכות רצח ברובע היהודי, חוקרים שבויים מעין זיתון. הייתה כל כך מזועזעת שהיא רצה לאבא שלה, ביקשה ממנו, היה לו תפקיד בכיר, הוא היה ראש ועד הקהילה פה, וביקשה ממנו, לא, ראש ועדת המצב, סליחה פה, זה גוף שהיה לגוף לא רשמי כזה שעזר לאנשי המחתרות, היה לו מעמד, ראש ישיבה בעיר, וביקשה ממנו שיפסיקו מיד, לא יכלה לראות את המרד, היה קשה מאוד. היה פה חוקר אימתני בשם גילה, זה היה הכינוי שלו. הוא היה ממוצא גרמני, פלמחניק אחד אמר לי, שהוא חושד בכלל שהוא היה נאצי שהתחזה ליהודי ולמד עברית. הוא היה כל כך ברוטלי, וגם נתיבה בן יהודה מתארת אותו, אם כי הדיבורים שלה זה חלק זה דמיון וחלק זה מציאות. גילה, אם אתה נזכר בשם שלו, בלום, יהושע בלום. הוא גמר את החיים שלו בצורה מוזרה, עבר לנזיר פרנציסקני, ישב בגרמניה, עזר לחקור מהגרים זרים שם, מוסלמים. סיפור מאוד מוזר. אבל הוא היה איש של השי, ושי היה מפחיד יותר מהשבק, אז הוורסיה המוקדמת. זה הסיפור של עין זיתון, עם הסוף המאוד לא נעים, אם כי אין לי רחמים עליהם כבר של רוצחים, אבל שוב, כמו שאלאל פלד אמר, זה לא לתפאר, לא דבר להתפאר בו מה שקרה שם עם השבועים האלה. כן, יש עוד הרבה מקרים חריגים, כולל פה בצפת, יש לי גם עדות לא נעימה, אני לא מפרסם את זה כי זה לא נעים, אנחנו לא מתגאים בזה, בהחלט לא. לא לתפארת הגדוד השלישי. נתיבה בן יהודה עברה לספר הכל. הסבר קצר על הנוף כאן, אתם רואים את שתי הפסגות של הר מירון. היה שם עין טינה, משם ירו תותחים, דרך אגב, של קאוקג'י על צפת, הפגיזו אותה לקראת כיבוש העיר על ידי הפלמ"ח. וכאן, קצת יותר שמאל, איפה שאני מצביע, אתם יכולים לראות את כפר שמאי. כפר שמאי, היה שם יישוב ערבי בשם סמוי, כפר סמוי, והייתה הוראה של יגאל אלון, בגלל הטרור שהיה בכבישים, אם אנחנו לא נוסעים, גם הם לא נוסעים. הוא נתן הוראה לעצור כל רכב ערבי,
גברים ונשים וילדים להוציא החוצה ואת הגברים לחסל. ובכפר סמואל הייתה פעולה כזאת, אבינועם חדש, אני זוהר לזה רכילות, מספר, סיפר את זה גם בספר האוטוביוגרפי שלו, התחפשו לערבים עם כפיות, הגיעו עם רכב לכפר סמואל, נתקלו ברכב ערבי, ירו בנוסעים שלו וברחו באור שיניהם למטה ואיכשהו חזרו. והוא עד אמר לי, עד היום יש לי נקיפות מצפון, בסך הכל לא היה להם שקי חיטה, החיטה נשפכה עליהם, היה כנראה סוחרי חיטה מלבנון, דבר בהחלט לא נעים, אבל היה הוראה של יגאל אלון, ככה עשו גם לאוטובוס בעלייה לנבי יושע, נתיב הבן יהודה מתארת את זה בפרוטרוט, כי היא השתתפה בזה, ובמשך שנים השלד של האוטובוס היה מונח למטה עד שמישהו העלים אותו, אני ניסיתי להשפיע על משמר הגבול, על היסטוריון של משמר הגבול, אולי לקחת, לאסוף את זה, צילמתי את הנקבים של הברן עליו. זה היה פשוט פעולת טרור לכל דבר, פשוט להכניס להם חזרה על מה שהם עושים לנו. זה מה שהיה, וזה היה, היו מקרים, כמה מקרים כאלה. סוף שוב. סוף זה צד ימין למטה, נכון? כן, באזור ההוא. שעשה המחלקה מעמדות שיקון, ונכנסה לתוך הרובע, הנוף כמובן השתנה, נבנו עוד הרבה בתים. אבל אולי לפני זה נספר, בניין סמוך, היה פה בית חרושת לקרח. כן, הבניין הזה, בית חרושת לקרח, בהחלט. עכשיו סיפור, מאיר מיבר, שהיה מפקד העיר, 144, הכין את העיר בין השאר, מלחמה, יפלו אנשים. אתם יודעים, ברובע היהודי קברו את הנשים, פתחו איזה מקום ועשו קבר אחים. עכשיו יתחילו לקבוע, אנשים ימותו, יתחילו להרים מרצפות, לחפור. זה יוריד מאוד את המורל בעיר. אז עלה לו רעיון, מחסור בבשר היה פה ובמצרכים אחרים, אבל היו פה הרבה הרבה בלוקים של קרח. הוא ניגש אל מנהל בית החרושת לקרח וסיפר לו, תגיד לי, זה היה כבר אווירה של לקראת מצור מוחלט, איך אתה, מה דעתך, אפשר לאחסן פה הרבה בשר? הוא אומר, כן, מה אתה, יש לך בשר? הוא צוחק, הוא אומר לו, תשמע, יש לי קרח מספיק, אתה תדאג לבשר. הוא שם לב שמאיר, לא שם לב, הוא שם לב שמאיר מיבר מחביר קצת, אמר בוא בוא קר פה, בוא נצא מפה. התכוון לשים את הגופות בין הבלוקים של הקרח, לשמר אותם, דבר לא נעים. בסופו של דבר זה לא קרה, מי שנהרג יצליחו לקבור אותו איכשהו בבית הקברות. כאן הפלמח נכנס, כאן הייתה קשת של אבן, אתם רואים את השרידים של השלד שעשה פה קקה לפני שנים. היה כתוב הסיפור של המחלקה, לצערי במשך השנים נחרב, וזה אחד מה, ממש מהביזיונות של צפת. שמנסים לעשות פה שלט חדש. היה כתוב שם בין השאר שהמחלקה נכנסה בשבת, והיה איזה פרחחים קנאים, לא חושב שאפילו זה צפתים, מגיעים כל מיני טיפוסים פעמים בקיץ לחופשות שלא נדע, והיו תמיד משחיתים את המילה בשבת, עם וילות כותב בשבת, אנשים שהם בורים ועמי הארצות, בשבת לא מותר להילחם, חובה להילחם כדי להציל חיים, חובה. היה כאן יזכוי לראות את ההוראה של הרב הלר, שהיה ראש ישיבה בצפת, הוא והרב ויינגוט, המבוגר יותר ממנו, הוציא הוראה לעבוד בשבת, לעשות עבודות ביצורים. זה היה שבת, חג ראשון של פסח. והרב הלר אחרי התפילה בא עם בגדי עבודה ועזר, לפוצץ ואחין אבני חצת לבנות ביצורים. הוא עשה את זה גם כן, בעצמו. אז גם את השלט ליד הבית שלו השחיתו, וחבל זה ונדליסטים. כאן הם נכנסו, ועד אלעד פלד ראה העיר, האוכלוסייה אחרי לילה של קרבות, ניסיונות פריצה, אנשים בקושי עומדים על הרגליים, כל האוכלוסייה האזרחית במרתפים, לרחוב החסידים קוראים לרחוב הזה, נכנסו דרך הסמטה הזאת, נתן לה, כדי להרים את המורל, נתן לאנשים הוראה לרקוע ברגליים ולשיר את שיר הפלמח, גרסה אחרת את השיר בדרך צפון, שמבוסס על שיר רוסי כמובן, אבל נראה לי שהשיר הפלמח, ינון הפלמח, זה השיר התחיל לרקוע ברגליים, לצעוד בשתי שורות ולשיר את שיר הפלמח, וזה נחשב לנס של צפת. איך הרב אמר, אמר הרב הלר בדיעבד, צפת ניצלה בזכות המעש ובזכות הנס. המעש שאנשים אמרו תהילים, הנס שהפלמח הגיע, וזה נכון. פלמח הגיע, נראה את הדרך שהוא עשה. דרך אגב, זאת הפסגת ההישגים של אלעד פלד, ככה הוא עיד על עצמו. איש הזה היה מפקד חטיבת גולני, הקים את המודיעין הצבאי, כבש את השומרון, שכם ועמורה, מלחמת ששת הימים, קרב עמק דותן בפיקוד שלו, דרום הגולן זה הפיקוד שלו, ג'נין זה הפיקוד שלו, מפקד המכללות הצבאיות, אבל בכל זאת, גולת הכותרת, זה היה הדבר שהכי השפיע עליו. שאחד מה שאמרו, מה פתאום לא הייתי בצפת בתשח. אבל אחד אחר התברר שזה מישהו אחר, אבל יש לי גם התיקון. כאן הם צעדו 35 איש, מחלקה שלמה של פלמח, זה כוח. כן, זה כוח. זה כוח משמעותי, כי זה פלמח. וכמה לוחמים היו פה?
250 בערך אנשי הגנה, ועוד 30 לוחמי אצל, פלוס מקשרים, עזרה ראשונה וכו'. מאות לוחמים. בריטים דרך אגב... מולם כמה היו? מולם? היו גם ערבים מקומיים, גם ערבים מהסביבה, מדובר בהרבה יותר. עכשיו היה פה מפקד ירדני, היה מפקד סורי, שישה כלי שאחר כך נשיא סוריה ונרצח, והיה פה גם מפקד עיראקי, והדגלים שלהם היו מונפים על העמדות שלהם. אז קשה לדעת להעריך כמה, הם היו מסוכסכים ביניהם דרך אגב, אחד הגורמים שנתנו לנו את הניצחון. אי אפשר לדעת, יש כל מיני הערכות, אבל מאות רבות של לוחמים, מאות רבות. תשים לב גם לערביי הסביבה, הכפרים פה היו כפרים שלהם, כנופיות. קאוקג'י הרי ריכז פה הרבה כוחות. אז זה לא יהיה מוגזם להגיד פי 10? אני חושב שזה קצת מוגזם, אבל פי כמה זה ברור. אנחנו מגיעים אל כיכר המגינים. איפה? ממש כאן? תראו את הקשת? איפה? זה הקשת הזאת, של הדלת? של הדלת? יפה. הוא היה גר למטה, אח של סבא שלי. גילה במלחמה. מה זה הספר הזה? זה התמונה שלו. איפה קונים את הספר? מי זה הרב? זה לא רב, זה יהודי חרדי. איך קוראים לו? זה אח של סבא שלך? לא כל מה שעם זקן וכובע זה רב. הוא נהרג, זה נהרג. מי זה? איך קוראים לו? אני לא זוכר, אתה צריך לדעת. לא, לא זוכר. זה הרצל שפיר. דרך אגב, בקיץ האחרון הלכו לעולמם גם אלעד פלד וחודשיים אחריו הרצל שפיר. שניהם אלופים, יוצא אחד הגדוד השלישי של הפלמ"ח. מכל החטיבה תפתח, שני הגדודים, הראשון והשלישי, היו שבעה אלופים שיצאו, ביניהם גם חופי, רחבעם זאבי ועוד. היחיד שנשאר בחיים עד 120 זה ישעיהו גביש. אנחנו לא יודעים מי הילדים האלה, עד היום הזה לא יודעים. כן, יעקב, גם אפילו אתה לא יודע. אפילו אני לא יודע. לא יודעים מי. אם לא הייתי עסוק כל כך תמיד, אני כל הזמן חוסר בנו, ואולי יגלו פעם. הרצל שפיר, והבחור הזה, אתה אמרת. גדעון אילון אולי? לא, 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 מישהו שנהרג במצודה. מאיר כהן, לא, שלמה גוטמן אולי? לא יודע. עכשיו הם נכנסו, ברגע שנכנסו הנה, באחד הסיורים שהיה פה עם ילד פלד, אז הוא הגיע הנה. בחדר הזה שכב מאיר מיבר אחרי לילה קשה, ממש כולו עייף ותשוש לחלוטין. הנה, אתם רואים פה מטה ההגנה. זה היה גם פה וגם פה. מטה ההגנה נדד בכמה מקומות, המקום הסופי שלו היה בעצם פה. פה שכב מאיר מיבר, תשוש כולו. ואז הוא, למרות שהוא וזאב פרל מפקד העץ היו בערך בני 30, העבירו את הפיקוד, זה היה נהוג, כשהפלמ"ח מגיע, הפלמ"ח מקבל את הפיקוד, ואלעד פלד היה בערך בן 20, הוא קיבל את הפיקוד, הוא נפטר בגיל 94 דרך אגב, וזה כאן כיכר המגינים, בהחלט, בין השאר, בוודאי. אחי הראובני ואיילה ברשד, צביאלי, היו פה במטה, הם עבדו במטה של הפלמ"ח, והיה פחד נורא שהערבים עוד מעט פורצים וגומרים את כולם, שהם עשו ביניהם הגרלה מי תראה במי, כשהם התאבדו פשוט. דבר מפחיד, אבל זה מה שהיה פה. מכאן אנחנו נמשיך, זה כיכר המגינים נקרא, או כיכר הפחמים, קוילן פלאץ, אתם יכולים לראות. מה? דעת על שם המגינים של צפת, קודם כיכר הפחמים. פחמים, היה שוק פחמים. צביאלי הזאת, יש לה קשר למי שהיה בכל ישראל? לא חושב. יש שם הלהקה למעלה, במרפסת הלהקה, ופה היו לוקחים. אני יודע, היה גם שליח של הדואר, הוא מכריז משם על המעטפות של הדואר שמגיעות. עכשיו נעשה קצת עלייה, לא עד למצודה, אלא מפלס יותר נמוך, נגיע למשטרה העירונית של צפת, ונעבור דרך עמדת שרף. שילוט. על כל בית פה יש סיפורים. אז אי אפשר לשים שלט על כל בניין, אבל באמצעים של היום אפשר לסרוק קוד עם הטלפון
ואז אפשר לשפוך באמת היסטוריה של כל בניין, מה היה פה, מתי היה פה, וזה סיפורים בלי סוף ממש. זאת העירייה של צפת, בעבר מלון מצפור. זה בלי סוף, בלי סוף מידע, אי אפשר להגיד את הכל. ואז הוא אומר, היה פה פעם מלון, מלון מצפור. נכון, זה היה מלון מצפור. מעלות העולה הגדול. מעלות העולה הגדול, שזה גבול סכמטי בלבד, היה מחדר ערבי בחלק העליון, כולל מלון צפת. כאן אנחנו נמצאים בעמדת שרף, או עמדת חצר שרף, חצר שטרן, זה בעצם שני בתים צמודים, ואתם רואים, מונצח פה יצחק פרג'ון, משפחה ותיקה בצפת, לפני כמה שנים היה שוד מזוין של הדואר בצפת, על יד הסיראיה, ונרצח אדם בשם פרג'ון, לצערי עד עכשיו לא מצאו את הרוצחים. מה קרה בעמדה הזאת? קודם כל זאת הייתה עמדה של האצ"ל, ואז עוד לא היה פיקוד אחיד, ומאיר מיבר שם לב שהאצ"ל יורה פה בלי תאום. אז הוא קודם כל, הוא היה במקורו איש ביתר, איש של ז'בוטינסקי, אחר כך הוא עבר להגנה כשהיה פילוג גדול עם הלחי, והוא נתן הוראה, הייתה כיתה של פלמ"ח בפיקוד אברהם, אברהם אלה ליכט, אבו שנוב קראו לו, קראו לשפם, בחור יפה מאוד מלי, עולה מאוסטריה או מצ'כיה, לא זוכר כרגע, ומתי פעם היו מסתננים לרובע היהודי. אז הוא פקד עליו לצור על הבניין הזה, והודיעו לאנשי האצ"ל, מי שיצא דבום בראשו. נוצר מצב מתוח, כי הפלמחניקים מבחוץ היו ככה יותר, היה פחות ידידותיים כלפי האצ"ל, לא גדלו יחד איתם פה בצפת. וצרו על הבניין, ואז כונסה ישיבת חירום של האצ"ל והלח"י, אצל משה פודהורצר, שהיה ראש ועד הקהילה, משה פדצור אחר כך היה ראש העירייה הראשון של צפת אחרי המלחמה, גם העיתונאי פדצור, זו מאותה משפחה, הגיעו אליו לפי אחת הגרסאות, דפקו על השולחנות, צעקו, נתן להם להוציא את כל המרץ, כל הכל, התחיל להטיף להם מוסר, בית שני, מלחמת אחים, קיצור, הגיע תוך זמן קצר להסכם, הם היו מיודדים מילדות, היפות עושה את שלה, שמואל פרל ומאיר מייברג, מאיר מיבר, הגיעו להסכם שהאצ"ל מקבל, הוא עכשיו תחת פיקוד ההגנה, מקבל שלוש עמדות, את עמדת שרף שטרן, את עמדות שיקון, ועמדה שבע של מאיר המאירי, שאנחנו נגיע אליה בדרך לבית הקברות. כאן הם ירו, מאז היה תאום ביניהם. יצחק פרג'ון הציץ פה, דרך איזה שנב ירי, צלף חיכה לו, צלף שהיה בבניין הזה, שהיה מלון צפת הערבי, והכניס לו כדור בראש, אחד הפלמחניקים שהיה פה נכנס להלם קרב בעקבות מה שקרה פה, יצחק פרג'ון היה בחור צעיר, נחמד, תמיד לבוש יפה, קצת בליין אפילו, ולצערנו נפל פה. אחד הסיפורים שסיפר לי פה בנימין גייגר, זיכרונו לברכה, שזה סיפור דמות בפני עצמה, בניומן גייגר, שהיה פה מבצר בשם מרדכי פיזם, הוא היה אחראי הראשי לביצורים פה. נפלה פה איזו עמדה באזור, אפילו העמדה הזאת, אמר לו, תעשה פה עמדה חדשה. הוא תיאר קצת בצורה הומוריסטית, אמר, היה לו סיגריה תמיד בפה, אתה רוצה שאני אבנה לך עמדה? בבקשה, אני אבנה לך עמדה. נעמד לאור היום מול הערבים, התחיל לבנות עמדה. הוא אמר לו, ביידיש, תרד משוגע, תרד מפה, ירגו אותך. הוא המשיך לבנות, ערבי כל כך נדהמו שלא עשו לו כלום. כאן היה מקלה ערבי שירה מהמשטרה, אולי כאן מקום גם לספר על עמדת גן הילדים, עמדה שחסמה פה, וכאן נספר על היישוב הישן של צפת. לא מזמן שפגשנו את ראש עיריית צפת, אני הצעתי לו, תעשה את ההשבעה של הנחל החרדי במצודה של צפת. כי על צפת, בהגנה והאצל, היו אנשים חרדים שהתגייסו והגנו על צפת. אחד מהם שהוא מספר עליו היה פייבל הוכלר, אברך משי שהגיע מחוץ לעיר לנסה את אחד מבנות צפת ועבד בתור פקיד באגד. כל אחד שהגיע צעיר התחילו לרחח סביבו וגייסו אותו להגנה. גייסו גם אותו, הייתה מעמד השבעה כזה מאוד מפחיד, שבועה ספר התנ״ך, חדר אפל וכולי, לא נפרט אותו. למחרת הוא נתפס לבעלה איומה, הוא ניגש למאיר מיבר שידעו שזה פונקציונר בהגנה. נבהל, נכנס להיסטריה, נשבעתי להרוג אנשים, אני לא יכול לעשות דבר כזה, תוציאו אותי מזה, תיקח אותי, ומה עשיתי? היה לי חולשת מוחין, לא ידעתי מה אני עושה. נכנס להיסטריה, שמה התחיל לתלוש את הזקן. הרגיע אותו, אחר כך הסביר לו שגם ברל ושמרל שמתפללים אותו באותו שטיבל, וגם הם בהגנה. בקיצור, כשהתחילו מעשי האיבה, הוא עשה ביקורת בעמדות, ופתאום הוא רואה פה, בעמדת הגן הילדים שפוצצה על ידי ערבים, את פייבל הוכלר,
שוכב בעמדה, כולו מרוכז, עם הזקן, עם הפאות, מסתכל, ונלחה שלוחש לו פייבל, אתה זוכר את היום ההוא שדיבלת והכל? אומר לו, לך לכל הרוחות הטובים, תפסיק להפריע לי, צריך להגן. כמובן הבחור נהיה התעשת, נהיה חלק מהלוחמים, וצריך לזכור את זה, שחלק גדול מהמגינים של צפת היו יהודים מהיישוב השם, כל צפת, עד שהגיע הפלמ"ח, הוגנה על ידי היישוב הישן. תמיד מציגים את היישוב הישן בתור מסכנים כאלה, לא, שלא תרמו לציונות, אבל הם חלק מהתהליך הציוני, חלק מתהליך התקומה, והגנה שאם לא הייתה, היו הגנה והאצל מהיישוב הישן, לא היה פלמ"ח מי להציל ולמי לעזור פה. בואו נמשיך נעלה אל מול, ואז אני אסביר לכם על, על הבניין הזה, זה מלון צפת הערבי, זה לא מלון רב קומות בימינו, אבל בשנות ה-30 זה החלט בניין מרשים של מלון, ותשימו לב כאן משמאל, היום יושבת כאן הישיבת הסדר צפת, המגורים של התלמידים, ושימו לב לבניין הזה, מה מיוחד בו, זה כל כך בולט, מי שיודע שלא יגיד, דוקטור סטפנסקי למשל, מה מיוחד בבניין הזה, שימו לב, זה כל כך בולט שלא שמים לב אפילו. נכון, יפה, מצאתם מהר, אתם רואים חלק אחד עשוי מאבן, וחלק אחד לא מאבן. למה, למה זה קרה? לא, למה הוסיפו לו? היה צריך להוסיף לו, בהחלט. איפה הרמקול נעלם מאחורי הגב? למה, למה הוא בנוי כך חץ חלק מאבן? כי ביקר בו הפלמ"ח, אותו יואל סגי, יואל קופלינסקי, חבלן מצוין. הייתה פה עמדת מקלע שפגע בעמדה של, בעמדת שרף כל הזמן, הטרידה כל הזמן את הרובע היהודי והחליטו לפוצץ את הבניין. אבל מה? ברגע שפוצצו את כולו, המשטרה, שעוד נראה אותה, המשטרה העירונית, היה קו ישיר בינה לבין הרובע היהודי ובית אשתה, מהעמדה, המבצר העיקרי שהיה של למטה. וזה לא טוב. צריך שהבניין יגן גם. קיצור, הוא התגנב בסכנה גדולה. הייתי איתו בחיפה, ישבנו באחת המסעדות, איזה 3 שעות הסרטתי אותו בווידאו. התגנב עם אנשים, היה ידע שיש בור מים ריק בפנים, לא היה לו בעיה למלכת את הבניין. בנה 4 מטענים מחיבורים חשמליים כפולים, הוא פשוט צייר לי אותם עד היום הציור הזה שמור אצלי, והצליח להרים את הבניין, הוא נתן לי גם, צילמתי ממנו תמונה שרואים חצי בניין רק, חצי בניין שנשאר. אחרי המלחמה, אדם, איש הגנה בשם נתן קדוש, זיכרונו לברכה, שגר פה עד שנותיו האחרונות, קיבל, קנה את הבניין, השלים אותו, עשה פה חדרי מלונות כאלה, ונפטר כבר לפני יותר מ10 שנים לצערי הרב, הספקתי לעשות אותו קצת, איזה 8 דקות בווידאו, קצת סיפר לי על עצמו, והמקום הזה נקרא בעצם בית נתן על שמו. זה הסיפור של מלון צפת הערבי והחבלן יואל קופלינסקי. בבקשה. אתה יכול פה לעשות סדר, איפה הצד הערבי, איפה הצד היהודי? זו התחנה הבאה ומיד נראה את זה. שאלה לעניין. וידאו. מעלות עולי הגרדום. זה גבול סכמטי שבנו הבריטים, מסריט, זה גבול סכמטי שבנו הבריטים בין הרובע היהודי, זה הגבול הדרומי שלו, לבין רובע הנוצרים, אחד הרבעים הערביים, ולמטה הרובע חרטל רומנה דרך אגב, שכונת הרימונים. למה? כי היו בחלק העליון שלו, היה מחדר ערבי, הכוונה כולל המלון צפת ערבי ועוד בתים, היו בעצם שייכים לערבים. אבל הם היו כבר בתוך הרובע היהודי, היה פה ושם גם בית יהודי בתוך הרובע הערבי. אבל זה גבול סכמטי, שבראשו תראו, הם בנו מצדית, פילבוקס, שבראשה פרוג'קטור. זה פרוג'קטור אותנטי מ-48, בלילות המצור, של 30, העוצר של 36-39, הוא היה מאיר פה על המדרגות. הפרוג'קטור הזה, הבריטים, הבריטים, זה ביצורים בריטים. כן, שיהיה עוצר, שלא יהיה תקלות בין יהודים לערבים. כן, הפרויקט המקורי, לפני שנים אחד שמשוגר צפת, כנראה יותר ממני, קיבל רשות לפרק אותו, לשקם אותו, והיה תקופה שהוא היה מאיר, לצערי כבר בשנים האחרונות לא כל כך, צריך בהחלט, זה דבר מאוד מרשים הפרוג'קטור הזה. הוא לא שולח אלומת אור כמו שצריך, אבל לדעתי אפשר לשקם אותו איכשהו. פרוג'קטורים בריטים דרך אגב העירו את החרמון בקרב החרמון במלחמת יום הכיפורים. פרוג'קטים להגנה אווירית, הטווח שלהם היה גדול מאוד. כשהבליץ היה על לונדון, היו מאירים את השמיים, פה הם מנסים לראות את המפציצים הגרמנים. מה זה הבניין שצמוד אליו, בנו אותו אחר כך? זה היה בניין הדואר. זה היה עדיין מפגש בין יהודים לבין ערבים, עד שנדמה לי בחור בשם צבי ריחני או רוחני נרצח שם, היה שליח. שהגיע לדואר, ואז נפסקו הפגישות, זה היה המקום היחיד שעדיין נפגשו יהודים וערבים, ואז אחרי הרצח שלו גם זה נפסק. פה הוא נעלה רק למעלה, בניין הדואר על ידו, וכאן
בניין המשטרה, משטרת צפת. בואו ניגש. זה בניין משטרת צפת, כאן היה מלון מצפור, היום זה עיריית צפת. וכאן מפריע לי הרבה דברים. אני רוצה את 48, אני לא יכול להתחיל להוריד פה בניינים, אבל זה עיר חיה, וזה סיפור עם עתיקות וכו'. מה ששאל אותי האדון לגבי הרבעים, אנחנו היינו בגבול, המדרגות, הגבול של 36-39, הגבול סכמטי, עם מחדר ערבי, הנה מלון צפת, בית נתן מפה. זה דוידקה שאני הכנתי, העתקתי אותה, שמתי אותה מצודת ביריה. אה, יופי. אה, כן, ראיתי אותה, יפה, כל הכבוד. הזכרת גם נוצרים. מה? הזכרת נוצרים פה. רוב הנוצרים נקרא רוב, זה היה גם אוכלוסייה נוצרית בצפת, אבל המוסלמים כמובן היו דומיננטים. עכשיו, בקיצור, הרוב היהודי התחיל איפשהו באזור המדרגות, בחלק, למעט החלק העליון שהיה מחדר ערבי, ועד בית בוסל. ובית שלווה בעצם, בית בוסל ובית שלווה. לא ראינו את האזור של בית שלווה, כי קצת עברנו על יד מקוצר הזמן. איך היה רוב המוסלמים? הרבעים המוסלמים היו, הלאה, בהמשך, סביב כל ההר עד בית בוסל. רוב האומנים זה רוב המוסלמי, רוב הנוצרים. סליחה? כן, בהחלט. אבל הרוב היהודי היה בעצם רחוב אחד משני הצדדים, או שזה כמה רחובות? שהלכנו רק כמובן באחד. לא, היו הרבה רחובות, היו סמטאות. הסמטאות של צפת מקסימות בעיקר בלילה. עוד מעט שנרד לשם, אני אספר לכם קצת על עבודות הביצור וההתמגנות לקראת 48. טוב, והסליקרים, הסליקרים שהבריחו נשק עם תחסכנה חמורה מאוד. אבל זה טוב לעשות זה בלילה, אנחנו לא נכנס לתוך הלילה כמובן. לגבי המשטרה, זאת משטרה שהוקמה בתחילת שנות 40, חלק ממצודות טיגארט, הייתה התוכנית הגדולה יותר של טיגארט. גם משטרת כנען הוקמה. גם המשטרה הזאת, המשטרה העירונית של צפת, משטרת כנען היא אחת הגדולות ביותר בארץ, היו כמה טיפוסים קטנות, בינוניות וענקיות. וזאת משטרה כנראה מהסוג הבינוני, ופיקד עליה קפטן למברט, נספר עליו עוד מעט, כאן תזכירו לי את השם קפטן למברט, שאני לא אשכח בתוך שטף הדיבור. והמשטרה הזאת, ברגע שהבריטים עזבו, הערבים נכנסו, קיבלו אותה בצורה מסודרת. הדרך אגב, לבריטים מדיניות, איפה שהאוכלוסייה היא הרוב, היא מקבלת את נקודות המפתח. וגם מניע אנטישמי, דרך אגב, זה ברור. עכשיו, הייתה נגועה מאוד באנטישמי, רוב השלטון הבריטי בארץ, גם סבל מהמחתרות וגם סתם שנאת יהודים. עכשיו, היו מקומות שנתנו ליהודים, כמו ממטולה, גם טבריה, וגם הם עזבו את למטה, את ראש פינה, והנוטרים השתלטו עליה. זה נבנה, סיפר לי שמחה זק, שהיה סגן של דודו, מנה ביושה, סגן המפקד המחלקה, שהוא היה מפקד מחלקת מנרה, שהוא עבר עם המשפחה שלו לצפת, כי אבא שלו עסק בבניין של המשטרה הזאת. כאן הוא נהנה בתור איש השומר הצעיר להכניס גולים בכדורגל לאנשי ביתר שהיו בצפת. כבר אז היו השטויות האלה. ברגע שהבריטים עזבו, מסרו את המשטרה, התקמו פה עשרות רבות, אולי 100 לוחמים ערביים, הניפו דגלי ירדן, סוריה, עיראק, סיפור שלם, ומכאן המטירו אש על הרובע היהודי. היה כאן פילבוקס בעבר, הוא היה רחב יותר, גם הייתה גדר אבן שהקיפה את הכל. בין הבניין הזה לבין מלון מרכז, איפה שהיום השירותים פחות או יותר, עדה כאן כנסייה סקוטית שהערבים פוצצו אותה בסופו של דבר, כפי שאנחנו רצינו בעצם שיעשו, ככה זה יצא. מכאן היו קרבות קשים על המצודה הזאת, היה אדם, שכחתי כרגע את השם, הוא עשה דוקטורט דרך אגב, הגיש אותו בגיל 90, ברשי, דוקטור גבי ברשי, הייתי אצלו, הוא היה מ-מ-מ בפלמ"ח, הוא נלחם פה באזור המשטרה בקרבות, קיבל מקצצה מרימונים שנזרקו נטז של חוט ברזל מאחת הגדרות, פגע, עצר לו על יד הלב. אחרי איזה 50 שנה הוציא אותו בניתוח, צילמתי אותו שהוא מחזיק בתוך איזה פלסטיק את הנטז הזה.
מה קרה בבניין הזה כשכבשו את צפת, פלוגה ב', הפלוגה של איציק הוכמן, אותה פלוגה שנלחמה בקרב השני של יולדיו וניסן נבי יושע, הקרב הקשה מאוד עם 22 הרוגים, למרות שקלמן היה בשטח גם כן, איציק הוכמן ראה את עצמו אחרי, מאוד שבור אחרי הקרב הזה, וכחלק מכיבוש העיר בלילה של א' באייר, 9-10 באפריל, קיבלו משימה, אותה פלוגה ב', לכבוש את הבניין הזה. איך באותה שיטה שנבי יושע, מעניין צירוף מקרים, גם כן קיר צפוני, צריך לפוצץ אותו עם חומר נפץ למטה, לא היו אז טילים, היו עליי הפיאט, לא תמיד הוא עזר, לשים מטען של חומר נפץ, לפוצץ, ואז לפרוץ מעל הבניין, לתאר חדר חדר, קל להגיד, כמובן קשה מסוכן מאוד מאוד לעשות. ניסו במשך כל החלק גדול מהמשך שעות, היה בגלל סופת הגשם שפרצה, חומר הנפץ שידית שהיה להם נרטב ולא הצליחו לפוצץ. בסוף גייסו, הורידו, הצליחו לגייס מהמרטפים שצפה קצת חומר TNT וחבלן בשם אמנון, אמנון אסף. זה לא ידעתי, סיפרו לי את זה, הוא סיפר את זה פה בצפת, הוא היה מאחד הקיבוצים והוא החבלן שהצליח לפוצץ. מעיין ברוך, כן. הוא הקים את המוזיאון. כן, יפה מאוד. אז הצליחו לפרוץ, דרך אגב, אם תקשו, עכשיו אין לנו זמן, לפינה הצפון-מערבית של הקיר, בערך בגובה כזה, תראו שם סימן שתקנו את הקיר. אין לי צילום של הפרצה מעל מ-48, אבל הצליחו לעשות את הפרצה, איציק הוכמן, היו פה עוד אנשים שהשתתפו בפרצה בנבי יושע, זו אותה פלוגה בעצם. אותה פלוגה ב', נכנס פניר הראשון, אמר אחריי, נכנס פניר בצעידה מהירה והתחילו ללחם בחדרים, ואז הוא פחד שהערבים יביאו תגבורת בחוץ וילחמו בהם. לכן מה שהוא עשה, הוא הפקיד על הפרצה הזאת שומר עם מקלי הברן, אמר לו כל מי שעובר פה מיד לראות בלי לשאול שאלות. בינתיים הוא יצא לרגע החוצה, כבש כנראה את הפילבוקס, חזר פנימה, אולי שכח את ההוראה, אולי יצאו לו חסמה והוא שכח אותה ולא צעק. הייתה כאן שערה של יריות, גשם, ברקים, רעמים, בלגן שלם, והאיש עם הברן הכניס לו 7 כדורי מקלע, הרג אותו. אחרי שנים, אח שלו, שהוא עצמו נכה צהל ממערב סורי, מאותה כליסי גלגלים, אני מקווה שהוא עדיין בחיים, הביא למוזיאון בית המאירי את הפנקס שלו, הפנקס שהיה עליו. בדיבותו של המוזיאון קיבלתי צילומים של הפנקס, יש גם כמה רשימות, הוא מזכיר שני מ"פים, איזה תחמושת צריך לתת להם, אבל יש בו חור של הכדורים שהרגו את איציק הוכמן. הדבר כזה כמובן המם את האנשים בצורה קשה מאוד, מה שקרה, והיה צריך לשלוח את מאיר דרזנר, סגן מפקד הגדוד, כדי לארגן מחדש את הכוחות. כבשו את הבניין בסופו של דבר, ואז ערבים התבצרו על הגג, הגג היה, אתם יכולים לראות תמונות מ-48, עם שקי חול למעלה, האנשים ישבו שם, החלק הגדול לא נהרג או נמלט, אבל היו כאלה שהתבצרו, שמועה אמרה שעדיב שישקלי היה שם למעלה, אבל לא מאמין שזה נכון. ואחרי שהפלמ"ח עזב, אז הפקיעו את האנשים האחרים, לא כל כך לוחמים כמו שהיו לפלמ"ח, ואנשים הצליחו להשתלשל עם חבל ולהימלט. כדי לנסות לכבוש את הגג, לקחו איזה להביור שפותח פה בצפת על ידי אחד האנשים, עלו למעלה ואלעד פלד טיפס על הסולם שמוביל אל הפתח בגג, ניסה לפתוח את הפתח של הגג ולעבוד עם הלאוויור כלפי מעלה, אבל איכשהו הלאוויור התהפך, מישהו הדליק גפרור והחומר הצית אותו, התחיל לשרוף לו את הרגליים, אנחנו מתאר את זה, פתחתי בשירה אדירה, התחיל לצעוק מכאבים ולרוץ, מישהו הפיל אותו, גלגל אותו, הוא קיבל קביעות ברגליים, והושפז בבית החולים הדסה, על יד אבינועם חדש דרך אגב, אז לא היה רופא מרדים, אז הרדים אותו רופא שיניים, במקום לכמה שעות, הוא הרדים אותו נדמה לי ל-36 שעות. אחר כך הוא התעורר, לא יודע מי עשה, היה רופא שיניים, הוא אמר לי את זה, אולי לא היה מרדים מומחה, אבל קילפו לו את זה, והוא הראה לי אפילו את הרגליים שעוד היום, עד יום האחרון, נשארו קצת סימנים. אחר כך הראה עד פלד, המשיך, הגיע לדרגת אלוף. הדוידקה, המפורסמת של צפת, הדוידקה פותחה על ידי דוד ליבוביץ', מהנדס בתנאי מחתרת. איך המסלול שקרה, אבינועם חדש הראה לי את המסלול שהייתה עושה, לא מסלול בליסטי רגיל, אלא ככה. כשכבשו אור לאחד במאי, את עין זיתון, הפעם ראשונה ירתה דוידקה בערי הגליל. מי שממונה עליה זה ממם בשם יוסקה חוטר אישה, היה יותר איש לוגיסטיקה תחזוקה מאשר ממם קרבי, אבל הוא הפעיל את המרגמות, יוסקה בולבוס קראו לו, היה לו פרצוף בולבוס כאלה פנים מיוחדים. ואז הוא התחיל, משה קלמן אומר לו לראות,
הוא מתחיל לצעוק, לחיי הגדוד השלישי, לחיי מבצע יפתח, תופס ספר אבינועם חדש בקצועיים, לחיי אבינועם חדש, והוא צועק לו, קלמן, תראה, תראה כבר. סוף הוא ירה, פגז עם ריבה אוויר, נחת יותר קרוב לפלמחניקים, אבל עשה רע שמים כזה, שביריה ברחה, היה כבר קטן, אבל כולו ברח מאימת הדודקה. בעיר עצמה יש גם תמונות, איך שמפעילים אותה בנו סביבה, מין מעגל כזה של שקי חול, צריך למשוך עם קבל מבחוץ כדי להפעיל את המנגנון, וזה היה מסוכן מאוד, כי יתו עלה לי, ושימו לב, הפגז בתקוע, פגז של 10 קילוגרמים, ואנשים סחבו את זה מלמטה, מראש פינה העלו את זה בהר, כולל את המשולש עצמו, עבודה קשה מאוד, כמה אנשים צריכים לסחוב את זה למעלה כל מעלה הר, לא מקנה בהם. היא עשה את התפקיד שלה לגבי המיתוס, אמרתי לכם שנוצר, לא יודע אם סיפר לכם במצודה, כי הדרכתי המון הרבה ילדים על המצודה, כאילו גם הפססור רם של הדודקה וגם סופת הגשם הפתאומית, כאילו ערבי צפת חשבו שיש פה איזו פצצת אטום, מאיר מייברג, מאיר מיבר, בוסל את זה לחלוטין, אומר ערבי צפת היו אנשים משכילים, והם לא האמינו בשטויות האלה, אבל הדודקה עשתה את שלה. לפעמים גרחל פגז אחד נחת על יד מלון מרכזי, גרם לו נזק. לגבי השלטים שיש פה, איצי קוכמן, שימו לב עוד פעם איך ששלטים נודדים. מקום השלט הזה הוא בעצם על המשטרה, היום המכלה האקדמית, צפת. שימו לב דרך אגב לכדורים של המקלע שיש פה. היו פה אנשי גחל כשירו, אחד מהם שכחתי כרגע את השם, הבן שלו אמר לי שהוא ירה פה הרבה. הג'ינג'י, זה היה הכינוי שלו, איש גחל, איש גיוס חוץ לארץ, עולה חדש. המישלום מיליקובסקי, גם פה וגם על הבניין ההוא, אני מקווה שלא יטייחו את החורים האלה כפי ש... איזה? זה פילבוקס. עמדה שגוננה על המשטרה, המשטרה מוקפת בחומת אבן. אז המישלום מיליקובסקי... ערבים, כן. אבל גם בעמדה כנראה היו ערבים. המישלום מיליקובסקי, השלט שלא צריך להיות פה ליד מלון מרכזי שנמצא שם בהמשך. איצי קוכמן, השלט צריך להיות בעצם על הבניין הזה של המשטרה. ורפי אדרי, רפי אדרי מהגיבורים של צפת, רפאל אדרי, הוא, כשהניף, ברגע שהבריטים יצאו והערבים התנפלו על הרובע, הוא התעקש להניף את דגל ישראל על מלון מרכזי, והערבים ירו, חררו את הדגל, התעקש כל פעם. דגל חדש, דגל חדש, דגל חדש. נדמה לי גם על מלון פרידמן הניפו את דגל ישראל. למחרת מטוסי סיוע בריטים עברו, חשבו כשיהיו פה גל חורבות שהרובע היהודי נשחט, אבל נדמו לראות את הדגלים. הערבים ירו והתעקש וירה שוב ושוב. היה אחד מהממקפים המצוינים של צפת, עוד מעט נספר לכם בדרך למטה על עבודות הביצורים. וברגע שנגבר הקרב על צפת, אלעד פלד בעצם גייס אותו לפלמ"ח, מההגנה לפלמ"ח, והוא נפל בקרבות הנגב. רפי אדרי, רפאל אדרי, אח שלו, סוסו אדרי, יוסף אדרי, נפטר בקיים ממש לפני כמה חודשים, כן, היה לי הכבוד להכיר אותו, גם כן נשרתי אותו גם על יד עמדת שרף יחד עם יהודית הלר, שתיבדל לחיים ארוכים, כן, והם היו אחים, אחד בהגנה, אחד באצל, והכל היה בסדר. גם באמת ראוי להזכיר את יוסף אדרי, באמת מאנשי האצל שנלחמו פה בצפת. זה הסיפור של המשטרה. מי ירה בו? זה סוד כמוס, אנשים לא רצו לגלות. לא שכחתי. אתה אמרת לי. למה אתה מספר? אבל הציעו לי לגשת אל האיש, לא רציתי. הוא עוד בחיים. יכול להיות. אני לא יודע, הוא שינה את השם שלו. זה שירה באיצי קוכמן. מישהו הציע לי לגשת אליו, לא רציתי לזעזע את האיש, לא רוצה לגרום לו להתקף לב, אולי שומר על הסוד גם המשפחה. סביר שהוא כבר הלך לעולמו, לא רציתי לעורר את זה, נשאר את התעלומה, כמו שאיך זה לא היה מוסיף כלום. זה היה מוסיף כלום. גם האח של איצי קוכמן לא רצה בשום פנים פה לדעת, הוא לא כעס, הוא אמר, זה תוצאה, הרבה פעמים זה קורה בקרבות. גורל טרגי של מ"פ, הוא לא זכה לראות את נביוש הנכבשת, נכבשה שבוע אחרי שהוא נהרג פה. נמשיך. חזקאל המאירי כותב, כן. צעק סיסמה, ולא שמעו. זהו, על הרבה דברים יש כל מיני גרסאות. היום דיברו על כוח צביקה. בשנים האחרונות מנסים להגיד שכוח צביקה היה סתם סיפור שלא היה ולא נברא. כל מיני דברים, מנסים על טרומפלדור אמרו שהוא פלט כללה, לא שנחזור עליה ברוסית ולא אמר אין דבר טוב למות בשביל הארץ. יש גרסאות שונות שגם כל אחד רואה דבר אחר. לילה, קרבות, לך תדע מה בדיוק היה. יכולים לומר, אם הייתי פוגש את האיש,
אז יכולתי לדעת את הגרסה שלו, אבל לא, בשביל מה יותר, אני לא רוצה להרוג בן אדם. אני פגשתי אותם פעם בהדרכה. איש ההגנה. שוב, שימו לב איך כל הבניין הדרומי מאבן, זה מה שנשאר, הפיצוץ היה פה, הורידו את עמדת המקלע, ונתן קדוש אחרי המלחמה פנה את קנה את המקום, ופשוט בנה. בנה את החלק הזה, עשה פה חדרי אירוח, חי פה עד פטירתו. היום יושבים כאן תלמידי ישיבה כזה, בואו נראה לתוך הרובע היהודי, נתאר קצת את העמדות. לא, יש קדוש אחר, אולי אותה משפחה, אבל זה לא אותו איש. למה אתם סובלים פה היום למה אתם סובלים ממני היום? הכל התחיל פה. הסתובבתי לפני שנים פה, יותר מ-20 שנה, פעם ראשונה בתור אדם, לפני 30 שנה, אוי ואבוי, איך הזמן רץ, בתור אדם מבוגר בצפת. ישבתי במדרחוב, אכלתי גלידה, לא יודע מה, משעמם בצפת, מה מומם. ואז נתקלתי בבניין הזה, ואז התחלתי להתענן, קניתי את הספר של מאיר מיבר, והבנתי שיש פה היסטוריה עצומה של מלחמת השחרור. זה בניין אשתם, א' שין תעשיות מתכת. מה זה א' שין? לא בדיוק יודעים עד היום, מספר מי שיפתור את התעלומה. אחרי הפוגרום של תרפת, כל הרובע הספרדי שהיה יותר למטה נשרף, החורבות שלו בעצם, אז קמה ועדת העזרה, יהודים מלא מארצות הברית תרמו כסף, ואז הקימו בין השאר את המבצר הזה. גם שיהיה מקום מבוצר, וגם שיהיו פה מקומות תעשייה, מה שלא כל כך הצליח להתפתח פה, היה גם בשלב בקולנוע, בבעלות יהודית ערבית משותפת. עכשיו במלחמת השחרור, גם בפרעות של 36-39, היה פה עמדה של הבריטים, ובית בלוגרונד, נראה אותו בהמשך, יש עליו עד היום עמדה, שנתייחס עליה בהמשך, היה אתם במקביל עמדה יהודית. ב-48 זה היה המבצר של הרובע, זה היה בניין מרכז, קראו לו, בעגה הצפתית. בניין, בניין אשתם, או מרכז, זה היה בניין המבוצר ביותר, היו לה מועדות, שקי חול, ותצפית אל תוך הרובע הערבי. עכשיו, שימו לב, ערבים השקיעו מאמץ עצום בנסות לפרוץ אותו, יש פה הרבה פגיעות של כדורים, אני מקווה שגם את זה לא יתייחו, כי עומדים כל לשקם את הבניין. ראש העיר הקודם הציע לשים בתוך החורים האלה נרות זיכרון, להדליק אותם בלילה. וכאן הייתה אחת הטרגדיות של צפת. דרך אגב, כל מה ניסו לגשת איכשהו לפגוע במקום הזה. סיפר לי בנימין גייגר, שפגשתי אותו פעם ראשונה, נדמה לי, ב-2003, הוא הסביר פה בעמדה הזאת. ניגשתי אליו, הצגתי את עצמי, אמרתי, אתה בנימין גייגר, מפקד קטע ד', אבל הקטע הזה, דרך אגב, היה הקטע הכי קרבי של צפת, המדרגות, ונקרא קטע סטלינגרד. נדים סטלינגרד של 43 עוד הייתה כמובן בזיכרון, מאוד טריה. קטע קרבי, בית נושק לבית, קרבות, אחד עם צעקות, אחד מהשני כללות וכו'. ואחד מניסיונות הפריצה היה דרך אגב פה נתייחס עליו בהמשך, נתייחס לעמדת בלוגרונד. עכשיו, כאן היה מקרה טרגי מאוד, שבחור בשם יהושע פרה ג'וחנה, שהיה בן 18, עבד פה בתעשיות המתכת, והוא נפגע מצלף. הגעתי פעם ראשונה לעיר, אז הראו לי אנשים שעבדו פה במחלקת החשמל, שפה החלון היה, הוא קיבל כדור בראש ונהרג. ראש העיר על שמו, אה? מיד נגיע. צילמתי מפה תמונה החוצה על יד שקופיות, עוד לפני שעברנו לדברים הדיגיטליים, והראיתי את זה בהרצאה, תמונה מאוד מאוד דרמטית, זה המראה האחרון שפרה ג'וחנה ראה, דרך האשנב הזה. ושהוא מראה איך דברים נודדים במשך שנים מקום מקום. אז פגשתי את בנימין גייגר, אומר לי בכלל, זה היה בחלון על יד המרפסת. אתם רואים במפלס המרפסת, בערך בגובה אדם, קצת יותר אלינו, יש כמה לבנות, לבנים שסותמות חור. שם זה היה. הוא עמד בין בנימין גייגר, מפקד הקטע, לאברהם רוזנטל, סגן המפקד הקטע, הוא עמד ביניהם. ברגע שהוא ניגש לחלון, הצלף שחיכה להוראה אפלה בחלון, יש לו כדור בראש, ממש, המוח יצא והכל, ובנימין גייגר מחזיק אותו ושואל לו, משגיש דם, הוא שואל את אברהם רוזנטל ביידיש, מה קרה איתך? הוא אומר, לא, זה לא אני, זה הוא. שומע אותו, ונופל אחורה, נהרג במקום. זה היה יהושע פרה ג'וחנה, בן 18, כמו פעם שלא ידעתי שהאח שלו בחיים, האבא של ראש העיר. פגשתי אותו בבית יגאל אלון, דיברתי איתו כמה מילים, צילמתי אותו. עכשיו, הלבנים האלה מופיעות עוד בצילומים ישנים, כנראה משנות ה-50. זה מצביע כנראה שמיד אחרי מה שקרה, סתמו את החור עם לבנים, אולי תוך כדי לחימה. אני לא יודע להגיד את זה בוודאות.
עכשיו, כשבגשתי מימין גייגר, הוא סיפר את סיפור הרימונים, שלח אותו, שמעו פה נקישות בלילה, ערבים עושים רעש, הוא שלח אותו עם רימון יד, אמר, תתגנב קצת לתוך הרוב הערבים, עקבו על אחריו בנשימה עצורה, בנימין גייגר היה בן אדם מאוד מאוד נועז, ותזרוק רימון יד. טוב, מחכים, מחכים, עוברות 20 דקות חצי שעה, אין שום פיצוץ, שום כלום. פתאום הוא מפריע בנימין גייגר בזחילה חזרה, ואומר פה יחיה שהוא תפס פחד, ואני לא רואה להיסס לזרוק את הרימון. אני אומר, לא, זה לא מה שחשבת. היה פשוט קיצוב בתחמושת, כל כדור נרשם. מי שירה כדור מיותר, נכנס. ופשוט שאל אותו, אם אני אזרוק את הרימון, אתה תחזיר לי רימון? הוא אומר, אז הדרך תזרוק, תקבל שניים. זחל שוב, אחרי זנקות היה פיצוץ, ואיכשהו הנקישות כנראה נפסקו. אבל בכל זאת היה להם חשד. מה מתברר בסופו של דבר? זה התגלה בשנים האחרונות. הסיפור ידעתי ממנו, שהסרטתי אותו פה, הערבים עשו מנהרת טרור, מנהרה, כדי לפוצץ את המרכז. חפרו מתחת לאדמה, והיו אמורים לעצמי לשים מטען חומר נפץ, להרים את הבניין הזה ולהרים את העמדה העיקרית על הכי מוגן של הרובע. למזלנו, חורף תשח היה מאוד מאוד גשום, וזה התמוטט להם פשוט. הוא הראה לי איזה תיקון פה במדרגות, שרואים שתיקנו אותם אחרי זה כאן, מבנן כאן התמוטט, ולאחרונה, תוך די חפירות ועיקר שדה, גילו בעצם את המנהרה, אפשר לראות אותה ככה מלמעלה. שנה וחצי. כן, ממש בזמן האחרון. ועמודי, אומרים לה, בנימין גייגר נפטר לפני כשנתיים, שלוש, עומדים להנציח אותו, וכאן ראיתי את המתחת עדיין מכוסה, את השרידים של מנהרת הטרור, נראה אם אפשר לראות אותם פה, הכל מגודר. זה עוד לא ויזואלי כל כך, אי אפשר כל כך לראות את זה. זה אמור להיות איך, שלא, לא, אל תיכנסו, זה אזור בנייה, אבל בכל אופן אמורים להציג את מנהרת הטרור הזאת. כן, בואו ניכנס לתוך, הכל פה בשיפוצים, אתם רואים מלוכלך, אני מקווה שיגמרו את השיפוצים, שוב נוכל לראות את המדרגות פה, ניכנס לתוך הרובע. מי שרוצה לראות את מנהרת הטרור בינתיים, אז הקורונה עשתה איתנו חסד, תכנסו ליוטיוב, תכתבו אורות הגליל, יש שם הרצאה של פרופסור ינון חלטיאל על המנהרות של צפת, ובגלליהם גם המנהרה של הטרור, וגם לגבי הגחל והגדוד השלישי של הפלמ"ח, יעקב שלפמן, יש לו שם הרצאה שלמה על הגדוד השלישי, המחלקת לעבוד הבשן של הגדוד השלישי שנלחמה בני ביושה ואיבדה שם חמישה אנשים, כולל נצר אחרון אחד. אתם רואים את העמדה למעלה? זה עמדת בלו גרונד, משפחה בשביל בלו גרונד גרה כאן. היה פה אחד מניסיונות הפריצה הגדולים, היו פה 10 חנויות ערביות. והם פרצו, התקרבו דרך הקירות, עשו חורים בקירות והתגנבו, ואז התחילה מאומה שלמה, בקושי הצליחו להדוף אותה מפה, גדעון אילון היה למעלה, ירה עליהם, בנימין גייגר הזהיר אותו, לא עזרו האזהרות, והוא קיבל כדור בראש ונהרג, הוא היה הראשון ממחלקת אלעד בלד שנהרג, גדעון אילון. העמדה הזו מנוקבת למעלה, מעל הגג הקשתי הזה. העמדות היו מאוד חלשות, לא עמדו כל כך בעיריות של המקלעים של הערבים. כאן זה אבי פרג', הבן של חיומה. חיומה היה הבדאי הכי גדול, האיש הכי חזק בצפת אולי. ואבי עם דוכן המשקאות שלו עמד פה, היה לו שתייה מאוד מאוד טעימה. לצערי נפטר ממחלה קשה ממש לפני קצת יותר משבוע. בואו נמשיך הלאה, ניתן למכונת לעבור. זה שנים אחרונות לצערי של אנשים ו... אני לא אוכל, הפלמחניקים שהכרתי, תגידי, הלו מוישה, שלום מה שלומך, אתה חי? זה לא נעים כזה, כי... בואו נמצא פה איזה מקום, נספר קצת בקצרה, כי הזמן רץ, על סיפור הביצורים של הרובע היהודי. הרבה הרבה פיליפינים בפלמח, כן, בדיחה ידועה. שימו לב לסמטאות, הגלריות. כאן זה רחוב הגלריות, לצערנו הקורונה עשתה את שלה, בימים טובים יותר, הגלריות פתוחות יותר. יש, יותר מאוחרי נדלקת. הנה הפנס הצפתי, לצערי שינו אותו, עשו פוטו למה שמודרני, ואני נגד, כי זה פגע במראה הישן שלו.
בואו אולי אפשר לשבת פה, אני אספר קצת על עבודות הביצור והסליקים. לא זוכר, שם מודרני כזה. אתה חושב שאני עייף, אוי ואבוי אם זה היה, שהייתי לא עייף. כפי שאמרתי, כשביצרו את העיר בפיקוד מאיר המאירי, מאיר המיבר, סליחה, אני נזכור כמה מימים המאיר המאירי היו איש מנערי האצל, לא לוחם ממש, אבל היה רוח החיה מאחורי יום צפת, הם בידידו אותו הרבה שנים, הוא בית מהאנשים היקרים של צפת, תמיד דאג לאינטרסים של כולם, הפלמ"ח, שמעתי אותו איזה יום שלא ירו מתחי כבוד, בעמדת אתה יודע, עולי הגרדום, פשוט התפוצץ, צעקות כאלה שלא נדע ממש. הוא היה רוח החיה מאחורי צפת, ואני חייב לו הרבה מאוד מהידע, בעיקר ההתלהבות העצומה. לא, אחיו, יחזקאל המאירי. עיתונאי מצוין מהסוג הישן וגם כתב ספר צפת בצפת. נקבעו שישה קטעים בהיקף של העיר, אנחנו במדרגות היה קטע ד' הקרבי ביותר, לא נוכל לפרט את המגרע קוצר הזמן, תוכלו לקרוא בספר שהוא כתב. עכשיו קטע, היה לו מטה של הקטע, מפקוד המקט, מפקד הקטע, היה לו סגן מקט גם, היה לו רץ מהגנה, איש קשר ובחורה שעסקה בעזרה ראשונה. היה לו גם מן, משמר נע, שישה שבעה צעירים, פיקוד ממקף. היה לו סליק של הקטע שהיה בו נשק, תחמושת, חומרי ביצורים וכלי עבודה. הייתה נקודה של איסוף נפגעים על ידי בוגרי עזרה ראשונה, היו לו גם חומרי רפואה. והיה לו טלפון מחתרתי, בניגוד, לא, טלפון מחתרתי שבמקביל לרשת האזורית של הטלפונים, שכמובן לא הייתה מפותחת אז, מדובר בשנות ה-40. היו לו חמש... עד שבע עמדות, שהיו מקושרות עליו הטלפון המחתרתי, והיה לו קשר גם למטה של הכללי של האזור. העמדות, כפי שאמרתי, 5-6 עמדות בקטע, היה מפקד עמדה, היה סליק של העמדה, וקשר טלפוני למטה של הקטע. היו ממקפים, הזכרנו את רפי אדרי, היה בנימין גייגר, שלמה גולד, חיים גייגר, שברת השם לקנרי, גייגר זה קנר, משה וולך, יעקב הרשאי, אברהם ארוש, עמנואל זיפלינגר, ועוד ועוד אנשים, מקוצר הזמן לא נזכיר את כולם, תקראו בספר, יצחק כהן, פלטיאל כהן, צבי כספי, והיו גם סליקרים, חלק מהממקפים היו סליקרים. מה זה סליקרים? אנשים שהיו ממונים על הברחת הנשק. היו מגייסים נשק לצפת, קיבלו גם מההנהגה הארצית, רשות לתקציב לנשק, כל מה טענו שמקפחים את צפת, נותנים נשק לקיבוצים, ועשו גם מגביות. העריכו כמה פחות או יותר לכל בעל עסק, יש כל משפחה כמה יכולה לתרום פחות או יותר, וניגשו לאנשים, היה בעל חנות לחומרי בניין, שניגשו גם כן ממש לשנורר ממנו כסף, ובסוף הוא תרם את הכסף, ופתאום מחוץ להם, קבולה, קבולה, אני רוצה קבלה, ביידיש. אומר לו, אתה השתגעת, זה נשק לא חוקי, דורש קבולה. טוב, לקח מאיר מיבר, גיליון נייר ועיפרון, כתב לו, אני מאשר שמר זה וזה, תרם איקס כסף עבור חומרי נפץ, רימוני יד ועבור ההגנה. הוא ראה את זה, אתה השתגעת, משוגנר, עכשיו קרא את זה ושרף את זה. אז זה אחד המקרים השעשים, פשוט אנשים תרמו כסף, בסופו של דבר, קיבלו הרבה כסף, גייסו יותר מהם וקיבלו עוד הרבה כסף מהמטה הארצי, ממטה הנפה פה, והצליחו למלא את העיר בנשק בסליקים. אז התחילו גם לשנות רעות להישמע, מישאל שחם, מפקד הנפה, ברגע שהתחילו לשנות רעות מה עושים עם הכסף, אמר לו להזמין כמה פונקציונרים חשובים מהנהגת העיר, ולעשות להם תערוכה של הנשק. מה הם עשו את הארוחה ומה קרה פה? פה נלך בהליכה עד לבית אונגר. נספר בקצרה על הסיפור של תרפת, שרצחו את המשפחה, ונספר על אחד הסליקים המרכזיים. צדיגורה. כן. נראה, נתברבר כס אולי בסמטאות של צפת, אולי לא נמצא את זה מיד, אבל כאן היה איפה שבית כנסת צדיגורה, נשארו רק היסודות שלו. אחד המקרים, בלילה, פתאום ראו את מייג'ור סטיבנס, נדמה לי, היה פה, היה ידוע כאנטישמי גדול, ובלשוני אני היום אומרים מניאק גדול, מנובל, הוא קורא לו בספר. רואים אותו יושב בלילה על הסליק שלהם.
והיו צריכים בדיוק להגיע לסליק, ומייטור סטיבנס, שמאוד לא אהב אותנו, יושב שם, מאיר מיבר, שהיה גם דובר אנגלית, בוגר הקולג' הסקוטי, ניגש אליו, הלו סטיבנס, הלו מייברג, תגיד לי מה אתה יושב, אתה יודע שיש פה אנשים של שטרן, כנופיית שטרן, שלך, למרות שלא היו פה אנשי שטרן בצפת, בואו נסתלק מפה, למה אתה עושה פה פרובוקציות, יושבים מקדח, לקח אותו, סלקו מפה, ועד אנשים נכנסו, אבל הבריטים, תדעו לכם, היה לא רק קל לעבוד עליהם, אבל הם היו כבר עם רגל אחת בחוץ, הם ידעו שהם עומדים לעזוב את פלסטינה, ולכן הם כבר שדעו העיקר לא להיפגע, אבל לא התעסקו יותר מדי עם המחתרות, היה יותר קל לעבוד עליהם. לא יודע. זאב פר שהראש העיר ניסה להציע לחזיזו סדיגורה להקים אותו מחדש, אבל לא, משום מה לא עשו את זה. בואו אני עם האחרונים, אני אדבר כאן יותר חזק. כאן הסיפור של בנימין גייגר, הוא היה ילד קטן, בן 5, בפרעות תרפ"ט. שמעו שיש פרעות, פתאום מופיע מפה ערבי עם גרזן, פורה, שרדף אחרי יהודי עם גרזן. היהודי ברח ממנו, אז הוא התחיל לרדוף אחרי הילד, ילד בן 5 ולרצוח אותו עם גרזן. תבינו מי יש לנו עסק. הוא ברח, כל נשמתו בו לתוך בית הכנסת שנמצא פה, וערבי אחריו. ברגע שהערבי נכנס אחריו לחצר, הוא קפץ לתוך הבור של השירותים, אתם יודעים, שירותי שדה כמו שהיו, נמרח כולו מזל שהוא לא טבע, ואז הערבי ויתר עליו, עשה טעות חמורה, כי בתש"ח הוא אחראי להריגה של הרבה ערבים, בנימין גייגר, גם חיילים, וגם ביום אחד שצלפו באזרחים ורצחו את רחל פארג' בת 13 ואת נזב המזרחי, הכל תחת השלטון הבריטי, עוד הוא קיבל הוראה להוציא את רובי הצלפים שלו, היה צלף טוב, הוא גם פעם ירה בפרוג'קטור והוציא אותו מכלל פעולה, כי הוא כל הזמן סינבר את העיר על העמדות שלנו, והוא קיבל הוראה לירות בתור פעולת גמול מיד לבחור 4-5 ערבים לירות בהם למוות, והוא סיפר לי שהוא עשה את זה, הוא לא פרסם את זה בספר, זה לא דבר נעים, אבל לא היה מנוס. והיה מנוס, סיפר, פה עמד ההוא, עשה את צריכה, הכנסתי לו כדור, פה עמדה ישנה, הכנסתי לכדור, ואז הערבים התחילו לצעוק, או הברוך לערבים, והוא הפסיק, מיד הפסיק את הנשק לו חזרה לתוך הסליק. כאן הייתה איזה רפת שהוא היה בילדותו, ולא פסמו איזה שלט, כי איזה צדיק היה פה, היה פה רפת עם פרות דרך אגב. בית הכנסת, מבית הכנסת אבריץ' הפך לחסות הספרדים שהגנו עליו בתש"ח. אבריץ', דרך אגב, שיבוש אשכנזי כרגיל, עושים לא רק מילים יהודיות אלא גם מילים בשפות סלביות. המקור הוא אוברוץ', מקום באוקראינה. מאיר המאירי, כשאלעד פלטיאל באוקראינה, אפילו הצטלם בכניסה לעיירה אוברוץ', נדמה לי שהוא הוזכרה גם במלחמה האחרונה. הרחוב בדיעבד נקרא על שמו, בואו נרד למטה. אחרי שמאיר המאירי נפטר, הלוויה שלו יצא מפה דרך אגב. שימו לב לבניין משמאל, אם דיברנו על הספר קלה של אור האחים מאיר, זה היה הבית של משפחת קירשנבוים, או קירשבוים, לא זוכר בדיוק, קירשנבוים, חיה, הקלה, האימא שלה, שהיא הייתה נשואה, התאהבה בשוטר העברי דוד קראוס, כאן הם נישאו בבית הזה, הבית הזה, תראו איך הוא נראה, מת ליפול, מסוכן, גידרו אותו בן, תראו את ההשפעה, שזה בית שחובה לשמר אותו, יש סביבו הרבה יורשים וסיפור שלם, אני מקווה שיעשו איתו משהו, חבל שלא יעשו עם משהו. הסיפור, שוב, הספר קלה של אור האחים מאיר, מי שאוהב את צפת חובה רובו בירושלים, אבל חלקו, חלק גדול ממנו עוסק בצפת. בואו נרד כאן למטה. כאן זה בית אונגר, כבר נחכה שאנשים יגיעו. יכול להשליש, לשלוט את ה... להסריט את השלט, שלט ההנצחה. זה לא בית אונגר האותנטי, בית אונגר שבנו את כיכר אבו שם למעלה, הוא היה במפלס הרחוב, ושפכו עליו כל השפוכת, שמו עליו מעטה שלם של בטון ובעצם הרסו אותו, קברו אותו, וחבל, זה פשע. נספר את הסיפור, כולם מגיעים? אז הבית לא היה פה? היה פה, אבל נקבר כולו.
כבר נספר את הסיפור שכולם יגיעו. הוא פה, כן, הוא פה היה במקום הזה, אבל מפלס הר הסמטה. בית נמוך כזה. לא מזמן היה 80 שנה לרצח, אז עשינו פה טקס זיכרון למשפחת אונגר. מאיר המאירי עוד היה פה, זאב פרלי בדל לחיים הרבוקים היה פה. זה בית אונגר, אבל לא בית אונגר האותנטי. כאן היה הרצח של משפחת אונגר. נכנסה כנופיה פה מאזור עמדה 7 שעוד מעט נעבור על ידה. התחלה הם עלו למעלה, מאיר המאירי ישן פה בבית הקרוב. ירו על הששית שהייתה לקיר, אבל לא המשיכו הלאה, אלא פנו לבית אונגר. נכנסו פנימה, זה לא הבית הזה הוא היה, אבל במקום הזה, במפלס הרחוב, בית קטן, שנקבר לחלוטין ונהרס, שבנו את כיכר רבו, היה עליו שפוחת של בטון. ירו באבא, ירו בשלושת הילדים, ורצח חזרים עוד כל זה מול העיניים של האמא והסבתא, האמא של האמא. רצח היום ונורא. הכנופיה עברה דרך עמדה 7, ניסו דניאל פרל, אברהם בן בצלאל, ירו, זרקו איזה רימון, אולי חלק ממישהו מהכנופיה נפגרו אחר כך סימני דם, משה כספי פתח שם תסליק בעמדה, ניסה לעשות משהו, אבל הכנופיה הסתלקה, יכול להיות שהם באו מעין זיתון ולא מצפת. הרצח היה נורא, הלוויה נורא, אחת הבנות נפטרה יום אחרי זה, יש לי תמונות גם שלהם, ילדים מאוד קטנים, מאוד נחמדים, ורצח אכזרי, הייתה משפחה מאוד מארחת של אנשים. לא נספר פה את כל ההיסטוריה שלה, זה סיפור בפני עצמו. ובגלל קוצר הזמן כמובן, עכשיו היה תרגיל של ההגנה, שמגייסים אנשים להגנה, לעשות להם מבחן אומץ, להתגנב לבית אונגר, ולהביא פתק או להביא הוכחה שהם היו שם. זה לא מפחיד, איפה שבמש שנים מאיר המאיר סיפר מציץ בחלון, הצעצועים של הילדים וסימני דם עוד היו הרבה שנים כאן למטה. ההגנה ניצלה אחר כך את הבניין שהיה פה, והיא עשתה פה את הסליק המרכזי בעצם של ההגנה. הם חצבו פה מתחת לסמטה, יסבו את זה כמו שצריך, וכשהיה צריך לעשות, אחרי שהתחילו רינונים, מה עושים עם הכסף, עשו פה תצוגה של נשק. הביאו את כל הנשק, הגניבו אותו בלילה, ממש בסכנה, תלבושת מיוחדת, סרבל של הסליקרים, היו משגיחים שאין שוטרים ביטרים באזור, האזור גם לא היה, הסמטות לא היו מוארות ולא היו מסודרות כמו היום, ופשוט הביאו פה לתצוגה את כל הנשק, זימנו כמה מהפונקציונרים החשובים בעיר, והייתה תצוגה מאוד מרשימה, הראו להם פתאום מקלעים, רימוני יד, אקדחים, כדורים, הייתה גם מרגמה סודית, מלי אותה לא הראו, ואחר כך היה צריך לפזר את הנשק חזרה לתוך הסליקים, שוב הכל בסכנה, דרך אגב היו גם צריכים לנסות את הנשק, לנסות שהוא יורה, אז נסו, עשו את זה באחד מהמרטפים שנאשרו עוד מהרעידת האדמה, פשוט עמדו עם חבית, דפקו עליה טוב מאוד ובינתיים ירו בפנים. דפקו על החבית כדי שלהעלים את הרעש של העיריות ונמסו את כל הנשק. אחרי שנגמרה התערוכה הזאת במרכאות, היה צריך להגנים את הנשק חזרה. עשו את זה מאיר מיבר מתאר את זה, אני תאר ששם היו פתאום נתקלו באחת הסמטאות בשוטרים בריטיים, ואנשים חשבו שהכל עבוד, אבל הסליקרים שהיה להם נשק עליו עם תיביים, כל מיני מטעמים כמו רימוני יד, הצליחו לברוח, להתגנב, הם שימנו מראש את הציר של הדלת של בית מרחץ, והתגנבו פנימה והשוטרים חלפו אחריהם. מאיר המיבר גם כן נתפס על ידי השוטרים הבריטים, ועשו עליו חיפוש, אומרים, שואלים, מה אתם רוצים ממני? וזה, הביאו אותו למשטרה, העירו את הסמל של הבולשת, הסתכל ברשימות, אולי משפחת מייברג, לא טרוריסטים, רשימה טובה, וזימנו אותו למשטרה למחרת לחקירה. ואז הוא הגיע לאינספקטור אוהן, שהוא הכיר אותו ככה אישית. מצא מאיר המתה, אנחנו חברים טובים, ספר לי באמת מה עשית בסמטה בשעה כזאת בלילה. אמר, ראית הרבה, למה לא עשית כלום? ראית אנשים נאמר, אומר מאיר מיבר, אומר מה את רוצה שיארגו אותי? אמר לו אוהן, ספר לי בדיוק מה עשית בסמטה בינינו, ובאמת בצורה גלויה. אז אומר לו אינספקטור אוהן, אתה חבר שלי? אל תשאל אותי מה עשיתי בלילה בשעה כזאת או מה זו. אז הוא אומר, כן, זה נסגר העניין. אבל שוב, הם לא היו מטומטמים בריטים, פשוט רגל אחת כבר בחוץ, לא רצו להסתבך ולחקור יותר מדי, והצליחו לפזר את הנשק חזרה. אחר כך, כפי שאמרתי, הבית בניין נהרס, והאימא הגרה, לא יכלה, הייתה קודם יורדת בוכה על הקברים שלהם, והגרה בסוף לירושלים, אימא שלה, עברו לירושלים, והבניין נעזב. נולד, התחתנה שם שוב, נולד הבן בשם בן ציון רבינוביץ', התחתנה עם מישהו בשם רבינוביץ', האיש הזה חי כבר מעל גיל 80,
והוא מכר את החלקה לאדם בשם אריאל מליחי מצפת, והוא בנה את הבניין מחדש. קצת חרג על הסמטה, היה כמה מאבק גדול אם לבנות לא לבנות, בכי הוא הגיע למסקנה שהבניין ממילא הרוס, אבל הוא בנה, השתמש באותם אבנים של הבית המקורי גם כדי לבנות את הבניין החדש, הוא עשה פה איזה מין חדרי לינה כאלה, נקווה שיהיה לו בהצלחה. היה לי הכבוד לעזור לו לנסח את השלט, זה היה בהסכם להסכם עם בן ציון רבינוביץ'. בן ציון רבינוביץ' בתור ילד כבר נודע לו על האחים שהיו לו, כל חג האמא הייתה נזכרת איזה פסח היה ואיזה סדר היה, תמיד בוכה מאוד עד שנפטרה נדמה לי בשנת 79. והבניין הוקם, אתם רואים ברוך מציב גבול אלמנה, ובית אונגר בעצם הוקם מחדש בתור הבניין הזה, שכמובן מנציח את המשפחה, יפה מאוד. היה פה 80 שנה לנצח של המשפחה, עשינו פה טקס עיקרון עם מאיר המאירי, זיכרונו לברכה, זאב פרל ייבדל לחיים ארוכים, עם אנשים מבית הכנסת שהוא היה מתפלל בו, אלתר אונגר. באיזה שנה זה? 36. כ"ו, פרו תרצת תרצת, כ"ו ואב זה התאריך. סוף אוגוסט, הנה, אמצע אוגוסט, 13 לשמיני, 36, מרוב ניסוח השלט טעינו קצת, התשאב זה לא צריך להיות תשאב, 2012, זה כאן טעות, שאני אחראי לה. בואו נמשיך למטה, שמאיר המאירי בעצם היה מוצב בעמדה הזאת, מאז שהוא נפטר הבנות שלו ביום צפת ממלאות את התפקיד שלו, עמדו באיזה שלב לגלח את העמדה הזאת עם דחפור, אנשים חסרי רגש, אבל הוא הציל אותה, כמו שצריך, היא דרך אגב בשתי שכבות, זאת כנראה השכבה של תרצב תרצת 36-39, אחר כך מיגנו אותה עוד יותר, כאן הייתה חדירה לרצח של משפחת אונגר, ועיקר ההתקפות ב-36-39 היה מאזורים החוץ עירוניים, גם מבית הקברות, אז הוצבו פה אנשים ושמרו על האזור הזה, גם בתשח, מעל בית הקברות, וכאן הצליחו לקבור את הנפטרים, אנחנו נראה, נסתכל רק מעל, אין לנו כבר הרבה זמן, יש לנו עוד רבע שעה, אז כבר לא נגיע, נראה לכם מלמעלה את הקבר של עולי הגרדום. לטובת הכהנים, יש כאן לפחות כהן אחד שיקפיד לא להיכנס, נסביר לו שלא היה פשוט לקבור פה, כי היו צליפות, אבל בכל זאת הצליחו לקבור פה את האנשים שנערו תוך תי מצור, וכמובן שאחרי האיש העיר נכבשה והאוכלוסייה הערבית ברחה מפה, אז קברו. בעיקר את ההרוגים האחרונים של הפלמ"ח, נדמה לי היו 12 הרוגים בקרבות האחרונים על העיר, שבעה על המצודה, אברהם על הליכט בבית שלווה, איציק הוכמן במשטרה העירונית, והיו עוד הרוגים. עכשיו לצערנו בית הקברות זה לא רק של תש"ח, אלא גם אנשים שנפלו פה, אנשי צפת שמתגייסים עד היום לכוחות הביטחון ונפלו. במלחמה, ככה שבית הקברות מאוד מאוד פעיל. לפני כמה שנים הסרטתי פה, ממש ביום צפת, אני רואה קבוצה של חרדים, בחורי ישיבה, מנקים את בית הקברות, מדליקים נר זיכרון ואומרים קדיש על כל קבר. בדרך כלל הם אוהבים להשמיץ את החרדים, אבל עובדה שהם מעשה חיובי ביותר, שהם כיבדו את ההרוגים של תש"ח. סליחה? איפה? איפה שהפכים ה... כאן כניסה לאיזה בניין שנסתמה איכשהו. כנראה משהו ישן יותר. מתנצל בפני הכהן, אבל כל הכבוד לו שהוא מקפיד. הכהן נדמה לי אתה יכול להיכנס פה קצת פנימה, זה בסדר. אנחנו כבר לא נגיע למטה, זה קצת ארוך יותר. רק נסביר מלמעלה על החלקות של עולי הגרדום, תש"ח, תרפ"ט ותרצ"ב. נזה מזרחי, באותו יום של צליפות שנהרגה, הייתה אישה בת 70 נדמה לי, נהרגה מצליפה של כדור. בואו נמשיך למטה יותר. כאן יש גם רחל פרג'ון, שגם כן הייתה ילדה בת 13, הלכה ללקט חובזה מהגג וצלפו בה, יהרגו אותה. אנשים שנהרגו, אנשי פלמ"ח פה בעיקר, איציק הוכמן שנפל במשטרה, אברהם כתבי במצודה בקרב השני האחרון, עמוס בן פורט נפל בקרב הראשון, אבינועם חדש סחב אותו על הגב, אברהם עלי ליכט נפל שכבשו את בית שלווה, הוא הדליק פנס והערבי פשוט הקדים אותו וירה בו ראשון, יש לי עד שהיה גם במקום הזה,
יליד צ'כוסלובקיה, אבו שנוב היה, היה לו שפם, בנות צפת גם פזלו אליו, היה בחור מאוד יפה. מאיר זינגמן במצודה, שלמה גוטמן במצודה, בקרב הראשון. מיכאל יעקובי, שהפתקים שהוא כתב לחברה שלו בפלמ"ח, שימשו הרבה בתור מקור לתקופה, למה שהיה בצפת, נפל במצודה. דרך אגב, בהפצצה של מטוס מצרי, מרים אוסן, מי קראו לחברה שלו, נהרגה עם, בדרך כלל נהרגו שלוש בנות בהפצצה של מטוס מצרי בנגב, ואחת מהן דרך כלל הייתה לילה יוסף, הבת של דוב יוסף. היום שלוש בפלמ"ח, שלוש בחורות שנהרגו בשנים האחרונות, נחנכה להם, זה על יד החווה של שרון, נחנכה אנדרטה לזכרם. צבי כהן, שנפל, רחל פרג', ילדה בת 13, הייתה לקט חובזה מהגג, וצלף, רצח אותה בעירייה. אז באותו יום בנימין גייר קיבל הוראה לחסל בתור גמול, אי אפשר לגשת לסמל הבריטי להתלונן, הם לא עושים כלום, קיבלו הוראה לעשות פעולת גמול. מיכאל טמלר, יש כאן נרוגים באי התנועה, קשה לראות את האנדרטה הזאת, באי התנועה בצומת עין זיתים, מונצחים חמישה פלמחניקים. נראה אם אני זוכר את השמות בעל פה. מיכאל טמלר שעלה על מוקש במשלט מספר אחת, וגדליה לסגורסקי שנהרג תוך די כיבוש המשלט הזה. דוד חסין שנהרג בקיבוץ מגינים, היום קיבוץ עין זיתים, מחנה עין זיתים של היום, היה שם מאחזות כזאת של הפלמ"ח. קיבל שם כדור שעמד בחדר האוכל, זה היה חדיר. יהודה פריימן שנהרג בפשיטה על הבית בעין זיתון שסיפרתי עליה, ועמוס בן פורט שנהרג בקרב שהערבים התטפלו על הקיבוץ הקטן הזה של הפלמ"ח. קרל טמלר עלה למוקש, סיפר לו, שמע את הצעקות שלו, הוא פשוט מת מאובדן דם. הנה דוד חסין בעין זיתים נהרג. משה אביבי, שימו לב לגיל, בן 17. משה אביבי נהרג, שימו לב לגיל הצעיר מאוד. דן הר שלג, גם הוא נהרג במצודה בקרב השני, אתם רואים א' אייר, וטרגדיה, הוא היה בן יחיד. יוסף גרוסמן, מאיר מחתי, מצולם, שהם הצטלמו עם המקלעים לפני העלייה למצודה. מאיר כהן, יהודה מטצקי. היה קבר שמישהו סיפר לי שהעביר אותו לא מזמן, רבקה קדוש, היו לה ילדים, הייתה בת 36, והייתה נדמה לי מבשלת לבמר, גם היא נהרגה מנפילה של פגז, הילדים נשארו יתומים. צבי רוחני, אני חושב שהוא נהרג בדואר, היה שליח שנהרג בדואר, נרצח בדואר. לא יודע מי זה, לא מכיר. לא נראה לי שלא שייך לתש"ח. כאן הם נקברו. סליחה, מתנצל בפני מי שלא הזכרתי אותו. מרים ארנהיים נהרגה במלון שרה לוי, מלון קטן של היום. היא ישבה במרפסת וחטפה כדור שם. מרים ארנהיים. זה כנראה קברים אחרים שכבר לא קשורים לתש"ח. אני רק אראה לכם מלמעלה את החלקות של תרפ"ט ותרצ"ב, לא נספיק כבר להגיע אליהם. היה פרה ג'וחנה, במאמץ עליון הצליחו תחת צליפות לקבור אותו יותר למטה, באזור של החלקה של המאירי, המאירי מזרחי. טוב, אנחנו לא נמשיך. זה כבר בית קברות אזרחי. דרך אגב, יש פה קבר מכוסה הרבה הרבה אבנים. זה האח של הרבי מלובביץ'. הוא לא היה אדמו"ר או רב גדול, הבנתי, אבל כמובן חב"ד מקדשת אותו. אחרי העץ מצד שמאל יש קבר צבוע בכחול של השוטר דוד קראוס, שמי שעושה סיורים בעקבות ספר קלה ניגשים לקבר שלו. ולמטה למטה במורד השביל יש החלקה של תרפ"ט, פשוט העץ מסתיר אותם, פשוט מקוצר הזמן כבר לא נגיע. איפה עולה הגרדום?
עולי הגרדום למטה, יש עמודים כאלה, שבעה עמודים, יש שם שבעה עולי הגרדום שקבורים שם, משתי תליות שונות, תלו אותם באקו, וקברו אותם בכוונה במקום מבודד בצפת, הטילו עוצר על העיר, אבל תושבי צפת הפרו את העוצר, והלכו, ליוו אותם בהלוויה הזאת. דוב גרונר קבור שם בין השאר. היו שלושה מהמשטרת, היה ליל ההלקאות שהם תפסו ועיקו קצינים בריטיים ותפסו חלק מהם, ודוב גרונר במשטרת רמת גן, ומילי עוד שניים במשטרת רמת גן. שני, קחי ודרזנר? כן. זה השלושה וגרונר, אלה נתלו ב-16 באפריל, ושלושת האחרונים, חביב, וייס ונקר, זה 29 ביולי. אני זוכר פעם פגשתי את האח של אמיר נקר, הוא קנה מאיתנו גור זאבים לפני הרבה שנים. אז... כן? או. אז זהו, קבעו אותם דווקא במקום מבודד, כי הם היו דמות סמלית. מאיר המאירי היה לו חלום, הוא רצה לעשות פה עלייה, קשה להגיע פה, בעיקר בקיץ, המדרגות, אני רואה שקצת תקנו אותם, אבל די משובשות, וקשה להגיע פה מהחום של הקיץ, והקור שאימים של החורף, והגשמים והרוחות, והוא רצה לעשות עלייה מסודרת, אפילו מין מסוע כזה, או מין רכבל קטן, שהוביל מלמטה, מבית הקברות האזרחי. ניסה לשנורר תרומות, פנה לנשיא המדינה, כולם הוא שב ריקם. כולם קמצו ידם וחבל, ועולי הגרדום זה עולי הגרדום, ואני עוד משפחה מפייניקית, תדעו את זה. יותר קרוב לפלמח, אבל אין, זה גיבורי ישראל, אנשים שקריבו את חיים למעננו, אין פה חשבונות. אין פה חשבונות, אנשים שהלכו לשיר עם התקווה. הייתי בחדר התלייה גם, בכל לאה, קורא עם התקווה, פתאום נקטט באמצע, פשוט לשיר ברגע ששחררו אותם ומתו. לא, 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 לא. יש שניים, יש 13 עולי גרדום, יש שניים ב-38, שלמה בן יוסף ומרדכי שוורץ. שוורץ קבור בחיפה, שלמה בן יוסף בראש פינה. פה יש 4 של אפריל ו3 של יולי, ובהר הזיתים זה פיינשטיין וברזני. פיינשטיין וברזני, כן. יש את... פוצצו את עצמם, כן. ובהר הרצל יש את שני אליהו, אליהו חכים ואליהו... אליהו בצורי, כן. הכרתי את אחותו של אליהו בצורי. בשבי ציון קבורים אלה שנפלו בקרב, הפריצה לכלא אקו, עוד יומיים לפני 75. אני חושב שלא כולם שרו את התקווה, שרו ביתר. לא, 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 את התקווה, את התקווה. תמנון ביתר, לא? אז למטה מעליהם נמצאת חלקת תרפת ושיקמה אותה משפחת כמוס. יש פה עורך דין צעיר בשם ארנון כמוס ואבא שור פה בצפת, הם עושים באמת מהאנשים שמשמרים את צפת. יש הרבה הסביעה שצצה בין הקברים ואז פורצות שריפות ומצבות מתחילות להתפוצץ, דבר מאוד לא סימפטי, צריך לטפל בבית הקברות בצורה רצינית מאוד. גילו פה לא מזמן, יש, איך קוראים, אליהו... אני קורא לו חפרפרת של בית הקברות, תימני, בוגר חיל השריון, היה קרב סולטן יעקוב, אני אנסה לזכר בשם שלו, וכל קבר מצליח איכשהו לגלות, אחרי 80 שנה הבן של בחור שחור עלה פעם ראשונה לקבר של אבא שלו, המונית המוות שנרצחה שם, אנשים נרצחו. לא, זה מקום אחר בכלל. עכשיו, זה העתיק, אבל זה חלק, זה על כל המדרון פה. עכשיו מה קורה, מעל עולי הגרדום קבועים חלקת תרפת ובצד השני של השביל, כשהייתה לי לחקור את הפרשה של משפחת אונגר אמרתי אוי ואבוי איך אני אמצא אותם, אני חושב שיש שם יד תרפת, אני באמת קבורים על יד חלקת תרפת בצורת חטא, אבא ועל ידו בן ובת ואחר כך משלימה את החטא ביניהם, הבת שנפטרה למחרת, הייתה קיבלה כדור ברע ונפטרה, אי אפשר היה להציל אותה, נפטרה והייתה הלוויה קשה מאוד, אפילו הדמעות בשוטרים של, בעיניים של השוטרים הבריטיים. אז הם קוראים על יד חלקת תרפת, גם כן משפחת כמוס דאגה שיש שם בטון בין הקברים, ואנחנו משתדלים, כל שנה אנחנו מגיעים לצפת, להדליק גם נרות נשמה צריך לעשות, לעשות את זה בזהירות, לא להצית פה את הקוצים שנמצאים פה בקיץ. יש שם קבר, אחד הקברים החשובים של בעל האיסורים מחברון, שפונים ימינה, צפונה, מחברת עולי הגדום, ואז הוא מוביל לחלקה, של משפחת המאירי, שם קבור, נקבר גם מאיר המאירי, הייתי כמובן בהלוויה, חבר טוב מאוד. ובין השאר יש שם גם הקבר של יהושע פרה ג'וחנה, ויש הקבר של ההורים של הנרצח האחרון של צפת, איך קראו לו? מנחם מזרחי. הוא ירד בשבת אחרי הצהריים להוציא את הכביסה שלו ממכבסה, הוא שמח על הערבים שהכירו אותו מהקולג',
אמר לו מאיר מבר לקחת אקדח לרבית תחון, אבל הוא לא לקח. איך שראו אותו, התנפלו עליו, זה היה כבר 13 בדצמבר, מלי ערב קרוב למלחמה כבר, התחילו מעשי האיבה, מיד נעצו בו שבריות, ירו בו, ושרפו את הגופה שלו באיזשהו מקום, ולא מצאו אותו עד היום. אז יש שם ההורים שלו כפורים, ויש מצבה לזכרו. ב-82 הביאו פליטים מעין אל חילו, פליטים מצפת, ניסו לאתר את הקבר, יש איזה בניין רסקו, יש שם גל אבנים, בנו שם את האזור, יש כבר למצוא כבר כלום, לצערנו, קבור בצפת, רק לא יודעים איפה. למנחם מזרחי הארור ראשון, היה עובד בנק הפאק, מה שנקרא היום בנק לאומי. זה הסיפור באופן כללי, לא יכולנו לראות כל העמדות, צריך בשביל זה לדעתי לפחות בשקט עוד 3 שעות, עברנו לעיקרי הדברים. אתם מוזמנים לקרוא את הספר של מאיר מיבר בצל המצודה, שם המון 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 פרטים, האתגר הוא לזהות את הבניינים של היום, בניינים חלק נהרס, חלק שינה שם, אבל עדיין אפשר למצוא את הבניינים העיקריים. יש צפת בצפת של יחזקאל המאירי, שהוא כתב בנקודת ראות של ילד, גם כן נוסיף לא מעט פרטים. צפת בתש"ח של אלעד פלד. וזהו, כמה דברים לסיכום, משהו אישי אולי. אני הייתי ילד ברמת השרון, והיה לנו מורה לדקדוק בשם יוסף. יוסף היה אדם מבוגר כבר, פנסיונר, הוא בא ללמד בהתנדבות דקדוק. עם הידע שלי, שאני קנה אל הלשון העברית, אני יודע לנקד גם. את כל זה הוא הניח את היסודות, זה נודע, יש אולי משלים את הקשר המשפחתי שלי, מוצא העיירה שלי בעיירה קטנה בביולרוסיה, שיצאו ממנה שני אנשים חשובים. אבא שלי זכרונו לברכה, ואליעזר פרלמן, הוא אליעזר אוליאנו, והוא אליעזר בן יהודה, הוא מהעיירה, הוא נצח שם לאחרונה על ידי הביולרוסים, והעיירה קטנטונת עלתה על מפת התיירות. ב-41 הנאצים בלשו למזלי אבי וההורים שלו ברחו מזרחה, אבל מי שהיה עבר לפרטיזנים, בסוף העיירה נטבחה ונרצחה ויש שם קבר אחים. עכשיו אותו מורה יוסף לימד אותנו עברית, אני אגיד בחוסר צניעות, אבל זאת האמת, הייתי תלמיד הטוב ביותר, האהוב עליו ביותר, מאוד אהב אותי, והניח את היסודות שהידע שלי בדקדוק עברי עד היום. ובאחת הלילות, בליל יום הזיכרון, פגשתי אותו בגן ציבורי ברמת השרון, הייתי ילד מנומס, אז אמרתי לו שלום, הוא ענה לי, הוא אמר, הבן שלי ידבר פה. ידעתי שהבן שלו היה משהו בפלמח, אבל אנחנו גדלנו מלחמת ששת הימים, פטונים, צנטוריונים, מיראז'ים, סקיוקים, מי זה מעניין פלמח, כובעי גרב, רובים צ'כים, מה זה, לא מעניין פלמח. והבן שלו דיבר שם, אני לא זוכר מה הוא אמר. האם זה היה קורה היום, לא הייתי נותן למשה קלמן ללכת הביתה. יוסף קלמן היה אבא שלו, היה דרן מסתוריה, מורה הראשון במטולה, הוא פרסמו לו, התברר שהוא היה קצין בצבא הטורקי, נלחם גם ברוסי, איש עם היסטוריה. ואיש עם ידע עצום בלשון העברית, ובזכותו אני חייב לו את הידע שלי בלשון העברית, ולמשה קלמן, שנפטר באופן טרגי במחלה קשה 4 שנים אחריו, הוא קבור בבית הקברות החדש של רמת שרון בצומת מרשה, אז הוא בעצם האיש שכבש את צפת. אלעד פלד בסיור מאורגן שהיה פה, הגיש לא אני כבשתי צפת, זה עבודה של משה קלמן. רינה קלמן עד 120 חיים בחיים עד היום, אישיות מעניינת בפני עצמה. ישבתי איתה כמה שעות, אם לא הייתה שבת מתקרבת, היא נשאר עוד כמה שעות. היה מעניין לדבר איתה, לשמוע אותה. וזהו, אלעד פלד נפטר, ולא היה עליו שום כלום בעיתונות, שום כלום ברדיו, לא בטלוויזיה. פה שהזכירו, לא מהקורונה. לא, בזמן הקורונה. טוב, אבל זה היה בקיץ ממש כמעט לפני שנה. ואני עליתי לשידור, אלעד פלד היה יונה פוליטית. מה שנקרא שמאל, הוא היה עם איש פשרות. כמובן מכבד את הדעה שלו, כמו כל דעה. ואני בערוץ 7 דווקא, שהערוץ הימני, אמר שם כתב בשם שמעון קום, אמר, בוא נעשה משהו לילד פלד, לא מזכירים אותו, זה בושה. סיפרתי עליו על כל ההיסטוריה שלו, ההיסטוריה, גולת הכותרת זה הצפת, הוא היה מח"ט גולני, סיפרתי לכם גם, מלחמת ששת הימים, צפון השומרון, הגולן, עמק דותן. ובסוף אמרתי, אני בטוח שרוב האמנים, הוא היה יונה פוליטי, אני בטוח שרוב האמנים לא היו מסכימים עם הדעה שלו, אבל אמרתי, גם מי שימני מה שנקרא, רוצה שוב לשקול את הדעות שלו, את העמדות שלו, להתייעץ עם איש חכם, היה כדאי לשמוע את האלוף אלעד פלד, כי איש מאוד מעניין, אישיות מדרגה ראשונה. הוא לא היה אדם שומר במצוות במובן הרגיל של המילה, אבל הוא קיים את מצוות הגנת הארץ בצורה בלתי רגילה, הוא היה גם אישיות מעניינת, אדם מעניין, אדם משכיל. הגעתי אליו פעם ראשונה, נדמה לי ב-2003 הביתה, אחרי כמה דקות התחיל לחייך, ראה שאני בעניינים, והוסיף לי המון המון מידע חשוב. ושוב, הנס של הצלת צפת זה תחת הפיקוד של אלעד פלד.
וחבל שנפרד מאוד וממה, מאיש כזה, וחודשיים אחריו נפטר הרצל שפיר, שראיתם אותו בתמונה עם הבלורית, ובעצם היו שבעה אלופים יוצאי חטיבת יפתח, נשאר בחיים רק ישעיהו גביש, שיבדל לחיים ארוכים, איש מאוד נחמד, הוא היה גם בהלוויה של אלעד פלד, ואני הסרטתי אותו דברי הפרידה שלו, שניגש לקבר אחר כך, הוא ניסה על ידי שישה אלופים, והם לא כל כך מכירים את ההיסטוריה שלו, והכתבה הכי גדולה עליו הייתה כתבה שלי, וזה בזיון. בזיון וחבל. צריך לזכור, דרך אגב, בשנים האחרונות יש המון התעניינות בהיסטוריה של מלחמת השחרור, פשוט הדור של תש"ח מכל המחתרות, לצערי הולך ועוזב אותנו, בעיקר מתעסקים עם חטיבת הראל, שהיא במרכז הארץ, ירושלים, והאנשים שלה הגיעו לתפקידים בכירים גם בצבא, גם כמובן בפוליטיקה, רבין וכולי, מועטגור, והיה גם בחטיבה הזאת, ויפתח קצת נשכחה. אז האחרונה יש קצין המורשת של חטיבת יפתח, ישי אלף קוראים לו, יושב באיילת השחר, התחיל להתעסק עם זה, אני מקווה שנערים את החטיבה הזאת. יפתח הייתה הקטנה מחטיבות הפלמ"ח, הקטנה ביותר מהם, מקסימום 850 עד 1,000 איש, אבל החטיבה שעשתה את כל הדרך ממטולה עד הנגב. כל הקרבות, משמר העמק וכולי, הגיע עד לנגב. עשתה את כל, כמו למאות הפלמ"ח, כן, כל כמו למאות הפלמ"ח. אבל לדקדוק, אבל מאיפה המניע שלך לעסוק בתחום הזה של... ראיתי, כפי שזאת, את הבניין עם החורים, וזה עניין אותי, וראיתי, תראו, הסיפור של צפת הוא כמעט לא ידוע. והסיפור, כפי שראיתם, ולא סיפרתי את כולו, סיפרתי רק את עיקרו, סיפור מאוד מאוד מעניין, מאוד מרתק. עכשיו, כמו שאמר אליהו סלע, רעננה מהפלמ"ח, כבר גם כן זיכרונו לברכה, אני בקשר עם הבן שלו שהיה מפקד אוגדה, אז אותו אליהו סלע אמר שתמיד יש נטייה לעסוק רק בכישלונות. מלחמת הכיפורים דנים ודשים בה עד היום, נפילת הרוב היהודי, קרבות הדמים בערי ירושלים, הכישלונות ברדאר, אורי מילשן כמובן כותל את כולם על ימין ועל שמאל, אבל בצפת הייתה הצלחה, אז לא מתעסקים, ניצחנו בצפת. דרך אגב, שהערבים ברחו מצפת בהמוניהם, מימת הגדוד השלישי, פחדו גם שיסגרו אותם חשבון על פוגרום תרפ"ט ועל אונגר ועל מונית המוות ועל רציחות האחרות והצרות שהם עשו לנו, אז היה נחש שחור שברח למטה. יגאל אלון אפילו שלח מטוסים לזרוק פצצות שהם לא יעלו על דעתם לחזור, לא עליהם אלא בכיוון של צפת. זה אחד הדברים ששמעתי. אז בין הבורחים היה ילד בן 12-13 בשם מחמוד עבאס. והסיבה שהוא לא רוצה להשלים איתנו ושהוא נתן יד גם לרצח, היה אחד מאלה שרצחו את הספורטאים במינכן, האיש בן מוות. כן, בסדר, דקה אחרונה, הוא אחד מהפליטים שבסדר, אנחנו כבר יוצאים, אחד מהאנשים צריך ליטול ידיים קודם, יש לנו עוד כמה דקות, אנחנו מתחיל מיד לעלות. הסיבה שהוא שונא אותנו, הוא מכחיש שואה גם בדוקטורט שלו, הוא תמיד מנציח מחבלים ורוצחים עם כיכרות ורחובות, הוא פשוט לא ראה את הבית שלו כבר 74 שנים. כשפרצו הסכמי אוסלו, הוא הגיע לצפת, הגיע לצלם על יד תחנת הדלק, על יד הקשתות שם, וראש העיר איים במהומות, כי יש חשבון לא רק עם תש"ח, ילדי מעלות, ילדי אביבים קבורים בצפת, זהו זה, לא רצינו לנו להיכנס. מה הרקע שלך? זה הזה, הרקע לאומני. אני בתחום המחשבים, עכשיו בנקאות, אבל למדתי היסטוריה וארכיאולוגיה. זהו הסיפור של צפת באופן כללי, היתר, תמשיכו לקרוא. מקווה שנהניתם ולא סבלתם יותר מדי.